מה קורה, סער? איך החיים? וואלה, בסדר. מה, כן? איך זה עובד? כאילו הפתיח... היה פתיח? כאילו, אין פתיח. אין פתיח. כאילו, יש איזו מנגינה שעכשיו מתנגנת ברקע. יש מצב, מי שרואה ביוטיוב עכשיו רואה כאלה כתוביות, שהכל סתירה, וקרונית כאילו מותר לנו להגיד הכל. סבבה, חשוב. אתה יכול להגיד הכל. הכל. מה בא לך להגיד? לא, יש מילים שכאילו עדיף לא להגיד, אבל אתה יכול. וואי. אני רואה עורך בראש כזה, כפורד. אני אגיד לך מה, יש לי משהו שבא לי להגיד, אבל לא אגיד אותו, כי זה סבך אותי בכל זאת. למרות שמותר להגיד הכל. כאילו יש לי, תכיר את זה, זה תקוע לך בראש, ואתה לא יכול לחשוב על שום דבר אחר. כאילו זה מילת גנאי לאנשים מלאים. מילת גנאי למישהי ספציפית. מישהי ספציפית. שאני לא יכול להגיד. אהלן, אהלן. יסבך אותי. זה כמו, מסתיים כמו ממותה? וואלה, לא, זה מסתיים כמו חונה. הבנתי אותך. היא חונה. כמה היא חונה? היא טובה בלחנות? חונה מצוין. חונה מצוין? אתה אומר, תופסת הרבה מקום בחניה. תופסת הרבה מקום. לא תופסת הרבה מקום, פשוט חונה ממש טוב. הבנתי אותך. היא חונה הרבה. חונה כזה, הבנתי אותך. היא כאילו חונה כל היום וכל הלילה. היא חונה. הבנתי אותך. יפה. כן. התחלנו מעולה. התחלנו מעולה. אני שמח. שר, התכוון למילה זונה. אני משער. בהתחלה חשבתי שהתכוונת לשמנה. אנחנו לא אומרים את המילים האלו. לא. שר. אסור. תגיד, אני דיברתי איתך על זה לפני שהקלטנו, שאני לא זוכר בדיוק איך הסטנדאפ שלך, אמרת לי שהוא כזה סיפורי. נכון. וכאילו, אתה נקי יחסית בסטנדאפ? את זה אני כאילו לא זוכר. או שאתה כזה מדבר פתוח? לא, מדבר מלוכלך יחסית. כאילו, מה זה מדבר מלוכלך? אתה יודע, יש כללות וזה כאילו, זה לא סטנדאפ עכשיו, וואי, קיללתי, זה מצחיק וזה. פשוט בקטע, אם הקיצה מוסיפה אחלה. כן, אם כן. אם לא, לא, אבל כאילו, אין מה לפחד לדבר מלוכלך כזה, לזרוק פה ושם. זאתי זונה, זאתי ככה. כן. כל בסדר. לחונה. חונה. אלופה בחניות. אלופה בחניות. יפה. יש שמועה גם שהיא אוהבת לנצוץ. מלשון המילה, נוצצת. היא מאוד נוצצת. היא מאוד נוצצת. נוצצת בנון. כמו שן של כוכב קולנוע אמריקאי. בלי שיניים. בלי שיניים. היא נוצצת טוב. יפה. אני לא יודע. אתה, לא שחווית. לא, לעולם לא נצצת. אנחנו כאילו סוגלים עכשיו חצי שעה לדבר על איזה מישהי שהיא ממש חונה, וכאילו... וואלה אחי, זה כאילו אתה תגלה, אני חושב שאתה תתאכזב, כאילו יש בילדאפ, אין יותר מדי. אז אתה אומר לא. אסור לי להגיד. כן, כן. יש מקרים כאלה שזה, כל האקשן, זה כאילו, על מי מדובר? זה כאילו כל העניין. מה, על מה הם מדברים בעצם? זה מעניין. תגיד, שהיית ילד, אל תצפה לשאלות פה. אוקיי, סבבה. שהיית ילד, ראית דרדסים? מה זה עשה לך בעצם? בקטנה. בקטנה? תשמע, אני לא זוכר הרבה. לא השפיע עליך האופי, על האופי שלך, הדרדסים? לא. אומרים שילדות מעצבת אותנו. לא דורדסת. אהבתי מאוד. בוא'נה, הרבה זמן לא שמעתי, נכון? כל הזמן, אני אדרדס אותך, מה זה לדרדס, אחי? כן, יש להם שם איזה שם פה, לא... נכון? לא ברור. בוא'נה, כי יש לי קטע שלם על הדרדסים. כאילו, שאני לא השתמשתי בה לדרדס, אחי. דרדס לו את הצורה, אחי. כאילו, יש אווירה שדרדסה בה מדרדסת דרדסית. מדרדס לו את הצורה. מדרדס את האמא שלה. זאת איכונה. איכונה. יפה מאוד. שר, תשמע, בהתחלה שדיברנו, סיפרת לי שאתה עושה ככה סטנדאפ באזור השנה ברוטו. שנה ברוטו, נכון. כאילו 4 חודשים מתוך זה היית בהודו, נכון? או שאני לא בדיוק? הייתי במזרח, האמת שהודו לא הייתי, וחבל. מה זה, אז וואלה, אז מה זה במזרח? ספר קצת, מה? תאילנד, וייטנאם, לאוס, זה גם קרוב לתאילנד, הייתי בטייוואן, ארץ נורא מגניבה. איך, לבד, עם חברים, מה? לבד. טסתי לבד. מה, ספר על זה קצת, זה נשמע מטורף. לא נגיעות, משהו, חוויות, משהו. תשמע, כאילו יצא הזדמנות, עזבתי את העבודה שלי. מה זה היה, הייטק? מה זה? לא, אני פרסום. אוקיי. אני עובד פרסום, גם עכשיו, קופירייטר. תגיד, אתה חושב שזה ייתן לך, שזה נותן לך איזשהו מקפצה, כאילו אם תרצה בעתיד לפרסם את עצמך וכאלה, או שלא בהכרח? קודם כל כן, אתה יודע, אני טוב ב... כאילו, אני טוב בדברים האלה, אין מה, זה אני גם כאילו עובד יותר בתחום של הסושיאל, אז בכלל, אתה יודע, גם הצילום וההפצה והקידומים והכל, אני יודע מה עובד, מה עובד איפה, מה לא.
וזה מאוד עוזר לי כסטנדאפיסט, אבל אני אישית, אני פחות מפרסם, כי קצת אין לי כוח לזה. כאילו, אני כל היום עובד בפרסום, עכשיו מפרסם את עצמי קצת מרגיש לי מנותק, אתה יודע, אני עובד עכשיו עם חברות גדולות, וזה מפרסם טלנטים גדולים, רותם סלע, נועה קירל כאלה. וכזה, מי אני? דרך אגב, הייתי בסטנדאפ של נועה קירל, הפציצה. וואלה, כן. כן, עלתה איזה משהו. ראית שהיא התחדשה? מה זאת אומרת? התחדשה ב-100,000 שקל. טבעת, טבעת? טבעת 100,000 שקל. וואלה. כן. באמריקה, אתה יודע, באמריקה שהם כאלה סרטים שזה כאילו... לא, זה לא שזה נחשב קצת, אבל כאילו מישהי ברמה של נועה קירל, היום אומרים, בונה, הוא חסך עליה. באמריקה, אני אומר. וואלה, כן. שהם ממש חולי נפש, אחי. וואלה. חסך עליה, בן אדם שוער בביירן מינכן. לא יכול לפרגן במיליון שקל. וואלה, לליגה הוא עושה איזה עשרות מיליונים, לא? לעונה. לעונה. וואלה, אין לי מושג. בוא ניכנס לו לכיס, בוא נהיה יהודים. בוא ניכנס לדניאל פרס לכיס. זה מה שאנחנו עושים. זה מה שבאנו לעשות הערב. בפודקאסט קוסטה. קוסטה, אנחנו פה נכנסים לתחתונים של נועה קירל. לא יודעים לתחתונים, לא... לא, אסור להיכנס לתחתונים. אנחנו נכנסים לדניאל פרץ. לתחתונים שלו. לכיס שלו. לכיס שלו. שהוא מאוד קרוב, במקרה גם... עשינו שלוק, אנחנו בקוסטה פה. כן, ניסיתי לעשות את השלוק רואה במיוחד. אהבתי את הפאוזה של שתינו, לא קשורה לכלום, אחי. זה כזה באמצע משפט. כן, וואלה, האמת שזה קטע, אני שותה פה בירה בקוסטה, ונפל לי זבוב לבירה, זבוב או יתוש. כן, זה התחלה עוד לפני הקלטה, אה? כן, יש פה זבובים בבת ים, זה קטע? זבובים, אחי, תשמע, בבית שלי יש ג'ונגל. יש לך ג'ונגל פה? יש פה הכל. ספר הג'ונגל, אתה אומר, צילמו פה. מה זה ספר, אחי? אני אומר לך, יש פה תנך הג'ונגל. תנך הג'ונגל. כל. אתה אומר, תום אבני לא מכיר את ה... לא, זה כבר שדרוג, הוא התחיל. הוא היה, הרעיון נבנה עליו. אני אספר לך, זה במקרה הזכיר לי סיפור. נו. אני פעם שהייתי, באזור כיתה י"ב, וזה הייתי בצופים. כן. ישבתי בישיבה בצופים, כזה כולם יושבים במעגל, אני וכל המגניבים. בעיקר פתחתי את הפה, פתאום נכנס לי יתוש. לפה בלעתי יתוש. עכשיו אני, של כיתה י"ב, זה לא אני של היום חד כמו... כמו דברים חדים, מה שנקרא. יציאה מאוד לא חדה. אני הייתי בטוח שאני הולך למות. הרי מה ההיגיון שלי? היתוש יורד בגרון, הוא יעקוץ אותי בגרון. אוי שיט. אז יתנפח לי הגרון, אני אחנק ואני אמות. תוך כדי כאילו שאתה בולע אותו, אתה מפחד למות. אני כבר בלעתי אותו. היתוש עכשיו עושה לי בלגן בגרון. התקשרתי לאבא שלי, אבא שלי רופא. אני לא... מה זה, אפשר לדעת איזה תחום אם יורשה לי? חירוק. אוקיי. כן. כן. אז היא עוד שמע, בלנתי יתוש, מה זה, אני הולך למות, ו... חלבון. זה כן, מקור טוב לחלבון. מאז, אחי, הנה, היה לך פה יתוש בקוס. אני אמרתי לך, אני אוציא לך. אמרת, מה, תביא את היתוש, הכל טוב. נכון. בוא נה, זה השפיע לך. מאז אתה בעד יתושים ב... יתושים חופשי, וואלה, שתדע שהייתי במזרח, אני אספר לך, אכלתי שם צפרדע. מה? אכלתי צפרדע. לא, לפי איך שאמרת את זה, זה היה נשמע שאכלת אותו חי, או משהו כזה. את היתוש או את הצפרדע? לא, את הצפרדע. את היתוש בדוק. אז את הצפרדע, אני אספר לך לא רק שאכלתי את הצפרדע, גם צדתי אותה. לא. כן. וואלה, הייתי בטרק באיזה ג'ונגל. נו. עכשיו, הטרק הוא כאילו, ג'ונגל אין קליטה, אתה יודע, אין כלום, אין ציביליזציה, לוקח אותך שני מדריכים. אין שם גישה לנועה קירל. אין שם גישה לנועה קירל. כן. לוקחים אותך שני מדריכים, אחד שהוא כזה דובר אנגלית, יותר מדריך טיולים, והשני זה מדריך שהוא מקומי, ממש הוא נולד בג'ונגל, חי כל היום בג'ונגל, כמו מוגלי, רק אוקיי. של הג'ונגל שם. כן. והולכים, אתה יודע, הולכים ביער וזה. ובערב באמת הקמנו אוהל וזה, גם בנינו אותו מבמבוקים שממש קרצנו אותם בג'ונגל קצת לא יפה. ובא אליי המדריך המוגלי, הוא אומר לי, you, me, frog. עכשיו אני כאילו, מה אתה רוצה? אני לא מבין את ה... עכשיו אתה מציע לך להיכנס לאורגיה מאוד מוזרה, נראה לי. אלא יש מצב אחי, הבן אדם לא היה, הוא לא היה מאה. you, me. איזה שטרן. יומי פרוגס, אחי. משפט חזק. כן. לבנות, אחי. זה לטינדר, אחי, יש לך מאץ'? יומי פרוגס. אוקיי. עכשיו, אני לא מבין מה הוא רוצה, אני בכלל לא הבנתי אם הוא מדבר אנגלית,
ואני כאילו בא למדריך השני. נראה לי רואה את הצפרדה הוא אמרי, אה? נו, איך קוראים לזה? אני בא למדריך השני. כן. מה הוא רוצה ממני? בא אליי, אומר לי, he likes you, he wants you to come with me, with him, to hunt frogs for breakfast. עוד לא אכלתם בבוקר? בתרגום חופשי, זה בערב. אוקיי. אוקיי, הבנתי. תרגום חופשי, הוא אוהב אותך, הוא רוצה שתבוא איתו לצוד צפרדעים לארוחת בוקר, שאתה תאכל אותה מחר. הוא החליט לך, לא משנה, you kosher, no kosher, you frog, you frog. You frog, בדיוק. You frog. You frog. ווואלה, הלכתי, הוא הראה לי איך לשלוק אותן מהנער, ואני פשוט הסתובבתי אחריו, פעם בשולפים צפרדע מהנער, אני מסתובב עם שקית מלאה בצפרדעים, קופצות ומנסות לברוח. בבוקר אחרי באמת אכלתי מרק צפרדעים, האמת שהיה מאוד טעים, קצת טעם של אוף. זה מה שאמרו לי, אתה יודע פעם מישהו, אבל אמר לי על צפרדע שזה טעם של צ'יפס. של צ'יפס. כן, הוא יכול להיות זה היה צפרדע מטוגנת, יש דבר כזה? יש מצב, מאוד הגיוני. מה שאתה לא רוצה, יש לך שם מתוגן. שמעתי על הרבה דברים שזה טעם של אוף. נראה לי גם אומרים את זה על תנין. כאילו, הרבה דברים זה טעם של אוף. אני שמעתי את זה על חזה אוף. זה הגיוני. זה הגיוני, אחי. אומרים שיש לזה אחלה טעם של אוף. פעם לקחת איזה חתיכה של טוסיק של מישהי חונה. מה זאת אומרת? לאיזה גם טעם של אוף. מישהי שחונה, אבל אחת שחונה לא טוב. שחונה לא טוב. לא, לא יודע אם טוסיק. מי טו, אנחנו לא חלילה שנגיד דברים כאלה. אנחנו לא אומרים דברים כאלה. אין כזה דבר טוסיק. יש דברים שאנחנו לא אומרים. טוסיק זה כבר too much. עברתי פה גבול, אחי. לאן נגיע מפה אם אמרתי את המילה טוסיק? וואי וואי. וואי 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 וואי. זה הולך להידרדר, אחי. דברים קשים. אז שאתם לא רואים את הגרסה המצולמת. אנחנו פה כבר בחינגות. כן, היא כבר מיוזה. כל המצח שלי זהה שאמרתי טוסיק. וואי, איך אמרתי את זה. טוב, נראה לי בסדר. אתה שם בעריכה אחרי זה בליפרים, נכון? כן, כן, אני מצנזר את המילה טוסיק. כל טוב. כן, כל טוב. אני גם, כן, יש הרבה מילים ש... אתה יודע, אצלנו יש אהבה למילים אסורות בזה, אבל שאסור לומר. נגיד, מה נראה לך הדבר אולי הכי, כאילו, הכי קשוח שאתה אומר אולי בסטנדאפ, או בדיחה קשוחה, שגם אם זה סתם בדיחה שאתה אוהב. תשמע, אני יכול להגיד לך שיש לי בסטנדאפ לאחרונה בדיחה למישהי שאני מכיר. מכיר תקופה. שאתה כאילו מספר בקטע שלא חשוב שמות כזה? בקטע של אני אומר את השם המלא שלה. לא חשוב שמות, שמלא. ואני מקלל טעים אמא שלה. זה כיף. באמת. זה כיף. אני לא אגיד פה, כי בכל זאת הפודקאסט זה... אותה אחרונה. תפוצה רחבה, אבל תבואו להפעה. אקסיט? לא. שותפה לשעבר, האמת. שותפה לדירה. ואני מגדף... מגדף, אהבתי מאוד. מגדפתי עם אמא שלה, כן. בוא נסר, אני מאוד שמח שהבאתי אותך בעיקר. נכון לעכשיו, אנחנו לא הרבה זמן בפרק. אתה עוד תתחרז על זה, אל תדע. בעיקר בגלל המילים, על לדרדס, לגדף, אתה בא לי בטוב, אחי. תשמע, אני בסוף, אתה יודע, זה גם העבודה שלי, זה מה שאני עושה ביום יום. מה זאת אומרת, בקופירייט כאילו? כן, זה בסוף, אתה יודע, אתה מוצא מילים. לדברים, אתה מוצא איך להגיד דברים. כן. בכל מיני דרכים, אז כאילו, כן, לדרדס, לגדף, הכל הכי, בסוף שתדע, אגב, שיש המון המון קופירייטרים, שהגיעו לסטנדאפ, כי, אתה יודע, זה אותו, זה אותם סקילס, הכתיבה, ההומור, הקיצות, הפועה שם, ההתחכמויות. כן, זהו. יפה. רק בקופירייט בדרך כלל אתה רוצה, כאילו נראה לי זה יותר לקהל כזה, כאילו אתה יותר עדין שם בדרך כלל מסטנדאפ, כאילו לא יודע אם עליך ספציפית. כן, שם אני, אתה יודע, בסוף אתה עושה דברים שמגיעים למיליוני אנשים. כן, אתה רוצה גם סבתא בת 70 שאולי תרצה את המוצר המסוים. וואלה כן, וואלה כן. לא, שם אני לא מסטנדאפ. זרוק לי איזה קופירייט שלך, איזה משהו כזה שאתה גאה בו, שאתה כזה תופח לעצמך על השכם, כזה. וואי וואי. קלתי אותך. אין לי איזה משהו, משהו שיושב לי, כאילו אין לי איזה יצירה שעדיין לא לפחות. רגע, אתה עדיין בתחום. אתה לא שומע את עצמך, זה כנראה משהו ב... לא, לא, אז יש כמה אופציות. אולי זה שם, תראה. שנייה. אה, זה כאילו? כן. זה או זה. שומע? חד, לא, לא שומע בכלל. אז או יש איזה כפתור, עכשיו? וואו, כן, שומע. עכשיו, בבקשה. יש.
חברים, שר לרגע איבד את השמיעה מסיבות עליונות. עליונות, כוח עליון. אני לא הולך לחתוך את זה. אל תחתוך את זה, הכל מה בסדר. מה, אנחנו עכשיו בברית מילה? אנחנו לא באנו לחתוך, עזוב אותך. חתכו לנו מספיק. חתכו לנו כבר, אחי. חתכו לנו מספיק. רגע, אתה מכיר מישהו שיהודי, כאילו שההורים שלו יהודים שלא חתכו לו? זה נפוץ לאחרונה, לא? זה קטע. וואלה, האמת שכן. האמת שכן. כן, תשמע, זה כאילו... זה מביך כזה, אתה יודע, יש לך את כל האלה שבצבא כזה, רוסים כל מיני, זה שכי הוא לא חתכו. כן, ידוע. אבל בסוף מה הקטע? מה? הם כאילו, כל הרוסים וזה, אז הם כאילו, אתה רואה אותם במקלחת, הם שלמים, אז יום אחד, מה שנקרא, הם הולכים לחווה, לאיזה חודש, חודשיים ככה, בחווה פתאום הם חוזרים, מה זה החווה? החווה זה כאילו שהם הולכים להתגיירות? כן. למה קוראים לזה החווה? מה זה? לא קוראים לזה החווה. לא, אני סקרן. זה כמו שהכלב שלך מת, הוא הולך לחווה. זה היה כאילו, היה בדיחה. לא, לא, יפה. אני אהבתי כמו שהכלב מת, אהבתי מאוד. תשמע, אתה מזכיר לי כי יש לי חבר, האמת שלא דיברתי איתו הרבה זמן, חבר ילדות כזה, שהוא רוסי, הוא פשוט נדפק, הוא יהודי מצד האימא. כי למה אני אומר נדפק? אבל זה טוב. לא, סליחה, ההפך. למה אני אומר נדפק? כי היה לו, אחי, הוא היה ברצון, קודם כל ציוני מוגזם כזה, כולו הכי קעקועים של מגן דוד, הכי יותר מוגזם מהצל, לא בימניות, כאילו בציונות, כן, כן, אתה יודע, כזה זה, לא בקטע של להרוג ערבים או משהו כזה. לא, הצל לא רוצה דברים כאלה. לא. הוא רוצה, הוא רוצה. לכאורה. הצלע. לכאורה. מה פתאום? מה פתאום? שוחר שלום. מת על הצל, שדע. יש לי צל משלי, אתה יודע? כן. הנה, הנה, הנה הוא. וואו. אני לא יודע אם הם רואים בצילום. מי שפה בצילום. זה מאחורה. איי, איי. זה מי שאם הייתם נמצאים פה, אם הייתם זבוב בקוס של שר, אולי הייתם רואים את זה. כבר מזמן לא. הוא כבר מזמן בדרך, מה אתה? תגיד, צער, אתה בזוגיות? כי יש לך קצת אופי של זוגיות סלש נשוי, הייתי אומר, לא יודע למה. היה אני בזוגיות, כן. זוגיות מושרת כבר 3 שנים. או. היא באה לסטנדאפ? היא באה, היא באה הרבה, מעריצה מספר אחת, באה, מפרגנת. היא מהסובלים? כאילו, יש לי, הבת זוג שלי לפעמים בא איתי לסטנדאפ, ובסטים של כל השאר היא סובלת, אחי. כן, יש בזה משהו. תשמע, זה קשה, זה קשה, כי הרי אתה מגיע לבמות, וכאילו, כמה עולים בממוצע בבמה, אתה יודע, בערך 7-8 אנשים? כן. משהו כזה. כן. עכשיו, לא כולם מצחיקים, או באותה מידה. ובסוף, אתה יודע, הווייב יכול לרדת מאוד בקלות. זהו, האמת, נראה לי, הייתי ביום ראשון בממה, נראה לי אפילו ראיתי אותך שם. כן. של, אני לא אגיד שמות, והיה בחור שעלה עם גיטרה. אתה זוכר את זה? זה היה, רגע, היית בראשון הזה? הייתי בראשון הזה, כאילו הייתי בקהל, באתי לראות. זה, לא ראיתי אותך, לא אמרת שלום? לא, ישבתי, לא ראיתי, כאילו, ישבתי בצד, לא ראיתי אותך, כאילו ראיתי אותך רק... בדיעבד. שבאת כאילו לעלות וזה... והיה שם מישהו שבא עם גיטרה, אתה זוכר? לא חשוב שמות, לא חשוב. נשמע, לא נעים לי, אחי, חצי מהקהל יצא באמצע, עכשיו לא עלינו. כן, טפו, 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 אבל... לא, בואו לא ניכנס לימים, מקומות, שמות, לא משנה. אף אחד לא יודע מתי זה הוקלט, מתי זה לא הוקלט. אבל כאילו, יש לו גם ליין לבחור, התארחתי. וואלה. לא פשוט, אחי, לא פשוט. כן? לא פשוט. לא, כאילו, הבאתי באותו ערב, לא יודע איך, דרכי, כאילו היו מתוכננים 6 אנשים, למזלי, כשאני מדבר הערב שלו, היו מתוכננים 2, כאילו הגיעו בפועל 2, למזלי, באיחור גם, אז לא סבלו הרבה, והיה, תקשיב, כזאת אווירה של... זה כאילו היה אווירה, כי תאר לך שאותו בן אדם, לא חשוב שמות, מנחה את הערב, אווירה של חברים, בואו נתרסק, בואו נסבול, בואו נקשיב ללא מצחיק של האחד של השני, זה ההנחיה, זה האווירה, אחי.
זה האווירה, זה כאילו. זה קשה, זה קשה. ואז היה ערב שלם שהיו גם מופיעים מצחיקים, אחי. היו גם מצחיקים. הפתיחה שאתה נותן לערב זה מכתיב את הטון, אחי, לא יעזור. לא יעזור. זה נכון. והוא פתח. אז אני יכול להגיד לך שזה משהו שהוא מאוד מפחיד אותי, כי אני ממש פותח ליין שלי פעם ראשונה. בסדר. ובאמת ביום שלישי הליין, ווואלה, כאילו, אתה יודע, זה מחשיש. מחשיש הדבר הזה. כי אף פעם לא הנחיתי ממש, פתחתי. איפה זה יהיה? זה יהיה בשוק לוינסקי, מקום שנקרא מוניקה, לוינסקי 30, מקום חדש. מגניב. מקום הגבוהה, תבוא. למה לא? תבוא. כן, ויש אחלה של ליינאפ גם שאני מאוד מבסוט עליו. מגניב. כאילו יש, אתה יודע, יש הרבה דברים שיהפכו את הערב לטוב ומגניב וכיפי וזה, אתה יודע. אבל זה חרדת ביצוע כזאת. כן. אתה מבין שכאילו, מה אם לא יעמוד לי כזה? ליין ערב ראשון שאני הרמתי, וואלה באו ים חברים ואחלה מופיעים וזה, ואין אחי, אני מרוב הלחץ של הארגון, לא הצלחתי להופיע, אבל זה אני, עוד פעם. לאט לאט, אחי, עם הניסיון ועם הזה, זה נהיה כבר חלק מהעניין, אתה כבר לומד את הזה, כל אחד והזה שלו, אבל זה חשוב, זה חשוב להיכנס לזה. תשמע, אבל אני אגיד לך את האמת, הכי קשה זה להחזיק, כאילו, ערב אחד, שתיים, שלוש, סבבה. באמת משהו שיחזיק וימשיך לפעול, זה לא פשוט. וואלה כן, וואלה כן. אבל בסדר. אנחנו מתחילים. אני, וואלה, אני מרגיש שאני עדיין סטנדאפיסט בחיתולים, אתה יודע, כאילו... בסדר. מכיר וזה, אבל... בהתחלה, אתה מבין? אני לאחרונה, כאילו, הרבה זמן שאני רוצה לפתוח ליין, ואני כאילו לא עושה מספיק בשביל זה. אבל היה לך, אני... ההופעה לדעתי, סתם שתדע, נראה לי ההופעה השלישית שלי הייתה אצלך. יכול להיות. הופעה מאוד טובה. בבר 65 זה היה? לא, באודנה. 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 זה לא בתקופות שאירחת את דובדבני, זה היה קצת לפני. היה מאוד כיף, היה אחלה של ליין, היה כיף. כן, באודנה יש קסם. הבאתי הרבה חברים. האודנה זה מקום אחד האהובים עליי בעולם. אתה יודע, באודנה יש מין אווירה כזאת שכולם כזה, כולם באותו חרה. כן. כולם שותפים לצרה כן. כזה, אתה מבין? וכאילו אין לך ציפיות באמת, ואין לך זה, אתה בא ליהנות, אתה בא לעשות גוד טיים. וזה כיף, אין על האודנה, באמת אין על האודנה, המקום שאני הכי אוהב להפיע בו. באמת כיף, אחי גם, אני אומר לך יום ראשון שקפצנו למקום הזה, בסוף, אתה נשארת עד הסוף בכלל? לא, האמת שלא. לא, אז בסוף היה חבל, היה עדיף, היית בא אפילו רק לסוף, אחי. מי היה? היו קובי שריקי, ואז, איך קוראים לזה? וירון נוי. וואלה. עכשיו קובי שריקי עשה סט, ימני קיצוני, אחי, מוגזם, כאילו שהוא יצא שם על שמאלנים, וזה היה אבל פשוט, פשוט מאוד מצחיק. תאיך ההפך מחצרוני, פשוט היה מאוד מצחיק. אני אומר לך, כל הקהל, רובו שמאלנים, כאילו, ככה זה היה, הוא כזה ממש דיבר איתם, אתה מבין מי נגד מי, מה זה? יוצא עליי עם אמא שלהם, ואיכשהו, אני לא יודע איך, הסגנון שלו מאוד מוזר, איכשהו זה היה מאוד מצחיק. אחריו עלה ירון נוי, שזה ההפך הגמור. אחי, זה היה, וזה... ושניהם פשוט מופיעים טובים, לא יעזור. כאילו, שמתי לב למשהו, גם על שניהם, גם ראיתי לא מזמן את דניאל חן, שדניאל חן מטורף, אחי. זה משהו שאני הבנתי שאני חייב, איכשהו שיהיה לי את זה גם, הם חיים את הקטע. כאילו, הם מספרים בדיחה, זה לא לספר בדיחה, הם חיים אותה, הם ממש ממחישים לך אותה. וואלה, אחי, זה חשוב, אתה יודע, בסוף שאתם ש... אני באמת, יש לי את הקטע על השותפה שלי, שזה... הוא התחיל בכלל מאילתור. וואלה. אילתור, אחי, לגמרי, מדבר איתך קטע של בערך שתי דקות. אילתור שתי דקות? ככה זה התחיל או שככה? שתי דקות של אילתור. לא. אחד מהסטנדאפיסטים שעלה לפניי, דיבר מה זה, אלא זה. וזה פשוט עלה לי. אני אומר לך, כאילו, תוך כדי המופע כזה התחלתי להבין מה אני הולך להגיד. וממש, תוך כדי שעליתי... פיתחתי את זה ממש תוך כדי. וואו, איזה היום כיף. היום זה כמעט אותו קטע. יואו. באמת ברמה של כמעט אחד לאחד. זה כי, זה אשכרה היה משהו שחוויתי בחיים שלי. כאילו, זה באמת חוויה של רואים שדיברתי עליה מהלב שלי. כאילו אני מספר כן, לחבר. כן, כן. אתה מבין? וזה גם הקטע שאתה עושה סטנדאפ סיפורי.
בסוף, שאתה מספר קטע שהוא או קצת יותר ארוך, או שהוא קצת יותר ביטים שחוזרים ודברים כאלה, זה מאוד חשוב שזה יבוא כאילו, שזה יבוא מפה מהבטן. בלי קשר, נכון, אני מבין מה אתה אומר, כאילו בוואן ליינרים זה פחות קריטי, אבל בלי קשר שאתה מכניס רגש ואתה באמת, באמת מאמין במה שאתה אומר, ואתה באמת נכנס לזה, זה תמיד טוב. זה חשוב מאוד, אחי. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? שהייתי באיזה ערב, שמישהו דיבר משהו כזה על זה שנשים רוצות גברים של פעם. עכשיו, זו בדיחה שאני כמעט ולא מספר, בדיחה כזה, לא יודע, שילתה לי באותו רגע ואמרתי, יאללה. הוא סיפר משהו, נשים היום רוצות גברים של פעם וזה, ואז הוא לקח את זה כאילו לכיוון מה זה מאכזב, וכאילו ברגע שהוא אמר גברים זה, אני הייתי בטוח שהוא לוקח את זה לכיוון מסוים, והוא לא לקח. אמרתי, זה מה שאני אספר. ואז כאילו אמרתי, ואז כשאני עליתי, אמרתי כזה, נשים היום כל הזמן רוצות גברים של פעם, הן רוצות כזה, תסיע אותי, תשלם עליי, אבל מה כף על הפנים זה לא מתאים. עכשיו... כף על הפנים לא מתאים, יפה. אז זה כאילו עבד מדהים, אחי, ואני לא יודע למה, אני כמעט ולא מספר את זה, כאילו, זה עבד, סיפרתי את זה פעם, פעמיים כזה, זהו, אחי. פשוט הזכרת לי את זה, שאמרת כאילו שזה נוצר מאלתור. אתה יודע, נוצר כזה ברגע, זה איכשהו, בן אדם דיבר וזה העלה לי את זה, לא יודע. אני מבין אותך לגמרי, אחי. אני יכול להגיד לך שכאילו, פעם הייתי מספר קטעים שאני משקר בהם. כאילו... כגון? יש לי איזו בדיחה, כבר הפסקתי לספר אותה, סיפרתי אותה לא מזמן, אבל כבר אני לא... החלטתי שאני לא מספר אותה יותר, שאני עובד בחוות שרתים. ויום אחד הגעתי לעבודה, ולא הבנתי למה אף אחד לא מנקה. כן, זה, האמת שזה סוג של בדיחת קרש טובה. זה בדיחת קרש טובה, אבל בסוף... אהבתי מאוד. היא לא מובילה לשום דבר. כאילו זה one liner class, אתה מבין? ובסוף, זה לא מרים לי לאף אחד מהקטעים. אבל אתה יודע... זה גם לא אני. אני מבין, אבל אתה יודע מה עושים בone linerים כאלה? נגיד, לא יודע מה, אתה רוצה להרים את הקהל, אתה קצת כזה בין סיפורים, פתאום זה עולה לך, פתאום זה זה. אתה אומר, פעם עבדתי בחוות שרתים, זה זורק את זה, ממשיך אחי, אתה מבין? וואלה, כן. לא חשבתי על זה ככה. כן, כי פעם אני הייתי רק וואן ליינרים, כן עברתי לסיפורים, לא יודע, אני סוג של כזה נע ונד בין הדברים האלה, והוואן ליינרים התיאורים, שאני כזה ממש נותן סט הפאנץ', בדרך כלל זה כזה בין הקטעים, זה אולי לפתיחה של בלוק, אתה מבין? זה כזה, וזה מקשר מדהים. אני לא יודע, אני אוהב גם וגם, אני מאוד, קשה לי עם הסיפורי, אני מנסה להיכנס לזה לאחרונה, יש לי כמה סיפורים שעובדים, אבל זה משהו שהוא מעניין אותי מאוד, זה... בסוף זה חשוב, בסוף זה חשוב, כי אני אגיד לך מה, זה כאילו, זה נותן את ה-added value של, של הקטע. מרגיש לי שאנשים... לא רוצים שרק תספר להם בדיחות לפעמים. לא יודע, זה ממש מרגיש לי. הם רוצים באמת של, וואלה, תגיד לי משהו אמיתי. עכשיו, אני לא אשקר לך. תשמע, אנשים באים לסטנדאפ, אם אתה ממש מצחיק, אתה ממש מצחיק. זה קודם כל. זה לדעתי ערך עליון. כאילו זה מה שהקהל מצפה. עכשיו, אם אתה אבל גם מביא להם איזה סיפור, אולי מסר, אולי משהו מעבר, זה מדהים, אחי. זה באמת כאילו... וואלה, כן. כשזה רק וואן ליינרים זה כזה, כי אני מבין מה אתה אומר, אני הרבה מה, כאילו בוא נגיד, הרבה מהקטעים החזקים מאוד שלי, הם כזה, או וואן ליינרים, או איזה, או נגיד יש לי איזה קטע שאני עובד עליו, וזה בדיוק הפתיחה של הקטע מאוד חזק, כאילו, אתה מבין דברים כאלה שכאילו, אנשים לא מבינים איזה אונס, איך להסביר, זה סטנדאפ. חברים, אונס. נאמרה המילה אונס. כמה בליפים כבר יצא לנו ב... לא. אונס זה בסדר, זה לא... אונס זה בסדר. זה לא טוסיק. סבבה לאנוס. טוסיק זה... לא. סבבה. אהבתי מאוד. לא. תלוי באיזה מדינה אתה. חברים, אם אתם יוצאים ממשהו אחד מהפודקאסט הזה, תדעו שאונס זה בסדר. זה בסדר. זה בסדר גמור. אנחנו מקבלים אתכם כמו שאתם. אנסים מהשורה הראשונה... יש לנו גם מקום נחמד בשבילכם, נקרא כלא? נקרא כלא, כן. ששם יאנסו אותם. שם, נכון. נסגור מעגל. נכון, אל תפילו את הסבון. אז כאילו... אל תפילו את הסבון. מי שמו... מה זה? אופה. חשבתי שבאת, סתם שתדע, יש כזה, אל תפילו את הסבון. חשבתי, באת ללחוץ על זה. כן, כן, יש פה אינסטרומנטים, אחי. וואו.
יש פה, נגיד, נגיד, צפר פאנץ' כפיים, שר 1, 2, 3, 4, פאנץ' כפיים. וואו. יפה מאוד, יפה. היית מה זה? וואי, אתה מזכיר לי, הייתי בהופעה לא מזמן, הופעה, אמרתי, אני עושה 100%, רק דיבורים קהל. וואו, איזה אתגר. זה, לא היה לי כוח פשוט. כן, כן, לפעמים אתה כזה אומר, אין לי כוח לעצמי. אין לי כוח, בדיוק. זה קורה. לא היה לי כוח לעצמי, לא היה לי כוח גם לקטעים שלי, וזה אמרתי, יאללה, אני 100% עכשיו רק מדבר עם קהל, והאמת, היה אחלה סט, היה סט חמוד, כאילו. וואלה, מגניב. והיה מישהו שם שכולם אמרו בבר שהוא הפדופיל של הבר. אוקיי. זה עכשיו אמר לי, שמע, אתה הפדופיל של הבר? הוא אומר לי, כן. מה זה אומר בכלל? שמע, בחרת מקום קצת לא טוב להיות פדופיל בו. כן, כולם 18. מקום שבו אומר כולם 18 פלוס. כן, לך לגן. אני מספר לך שאתה פדופיל לא מאוד טוב. אתה מזכיר לי נגיד one liner שכתבתי ממש לאחרונה, שהוא ממש מבוסס אבל על האמת, זה מה שאני אוהב, שכזה אחותי חלמה תמיד להיות גננת, אבל לפחות יצא לה להרביץ לילדים. זה כאילו לפחות זה. אני אוהב לפעמים את הקצרות האלה שזה מגיע לך כל כך מהר שאנשים לא, זה פחות מצחיק מבדיחה שהיא בנויה טוב, אבל זה כאילו, היי, כבר הצחקת, אתה מבין, זה מפתיע כאילו בתזמון. כן, גם בסוף, נגיד היופי ב... זה גם טוב להתחיל ככה, איזה סיפור או משהו. זה שיש בזה אמת, כאילו בסוף זה יושב על איזה אמת שלנו, אתה יודע שכאילו, גננות, כזה יש עכשיו סטיגמה שזה מרביצות, כאילו, ו... כן, זה סטיגמה כזאת, בדיוק. אבל זה כאילו, בסוף זה יושב לך פה. אתה מבין, זה תופס אותך, כאילו, הוא לא מוכן על מה שאתה כבר יודע. מה שכן, היום היא שוטרת, אז אולי היא מרביצה לאתיופים. שזה, לא יודע, עכשיו עלה לי. למרות ש... טוב. למרות שאם אני יושב על האמת, סתם, אני שמתי לב, שמת לב לזה, שכשמדברים על האמת, נגיד, יש לי איזה קטע שסיפרתי אותו, ואז חברים שאלו אותי, כאילו סיפרתי גם לחברים באיזה הזדמנות, בשיחה כזה, והם אמרו לי, מה, וזה מה שהיה? ואז אמרתי להם, לא, זה היה ככה, וכאילו אמרתי להם מה קרה באמת, ואז הם נקראו מצחוק. לא. כאילו יש באמת עוצמה. אתה מבין מה אני אומר? בסוף, האבסורד שזה באמת מה שקרה, כאילו, יש כן. לי קטעים בזה, שאני פשוט כאילו, עוצר את זה, ואומר, תקשיבו, זה סיפור אמיתי. ורק עצם העובדה שאמרתי את זה כבר מעלה את רף הצחוקים, ואפילו מקבל צחוקים בעצמו, זה הופך להיות פאנץ'. אתה מבין שזה סיפור אמיתי, זה באמת קרה לי. אני לא צוחק איתכם. כאילו, זה מפה, אתה מבין? וזה מה ש... כאילו, זה קונה אנשים, הם רואים את האותנטיות, הם רואים שאתה בא, כאילו, אתה לא בולט-שיטינג. אין לך. כן, קשה לי... יש באמת לפעמים אנשים שהסטנדאפ שלהם, כאילו... גם אם אתה לא אמיתי, לפחות תיתן את התחושה הזאת. אתה מבין מה אני אומר? לגמרי. כי יש אנשים שזה... אני אומר גם על עצמי, אני לא בא חלילה ללכלך על אנשים. כאילו, אתה יודע, אנחנו... אנשים לא מבינים איזה מסע זה. דרך אגב, מרגיש לי, אמרתי לשר, לפני תחילת הפודקאסט, בוא נעשה קליל, בוא זה. התחלנו לדבר על סטנדאפ, נהיינו כזה, תשמע, אחי, אתה יודע... אתה יודע מה צריך לעשות, תקשיב. אתה יודע, זה נהיה כזה רציני, זה נהיה... אבל אני אוהב, לא יודע. זה... אנשים לא מבינים איזה עוצמה יש לאמת, איזה כוח. גם זה מצחיק. גם זה... אחי, לפני עוד קצת, לפני הסטנדאפ, או בערך בתקופה חופפת, אמרתי, כאילו, אתה יודע, נגיד, עבדתי בעבודה מסוימת, חייתי בצורה מסוימת. אז אמרתי, על הזין שלי, די, אני חיים האמת שלי. מאז, אחי, אני מרגיש בן אדם חופשי. אין על האמת, אחי. אין עליה. נגיד, אם הייתי יכול לזהן את האמת... וואי. לא הייתי עושה את זה, כי בת זוג שלי כנראה מאזינה. אני אוהב אותה מאוד. לא תרצה שתצרפו את האמת. אבל האמת היא כוסית. האמת היא כוסית. היא קוסמת לי. האמת. היא קוסמת לי, אני לא אשקר. האמת, יש מה שהיא עושה סקווטים, אחי. היא עושה סקווטים? היא עושה דדליפט, אחי, יש לה... תאמיתי? עם טייץ, אחי, אני אומר לך. כן? טייץ של יוגה, לא סתם. הלו יוגה, אתה אומר. הלו יוגה, אחי. לא ממומן, חברים, לא ממומן. משלמים לי שקל. מי שרואה את זה בווידאו יודע שלא משלמים לבן אפילו שקל. כן, רואים את החוסר תקציב. זרוק במילה אחת, אסוציאטיבית. אל תתבייש, אחי. באמת, אני אפילו תתפרע. תנסה לתאר כזה בפשטות, בכמה שפחות מילים, את מה שאתה חווה פה מבחינת מה שאתה רואה, אחי. זה סט של פורנו.
אבל זול, אחי. שכאילו, תשמעי, לא בטוח, ישלמו לך. לא, זה סט של פורנו, אבל כאילו מהאלה שכאילו כזה, של האודישנים, של הקאסטינג, אתה מבין? אבל תכל'ס, אני מבין מה אתה אומר, זה אותו דבר, אבל יותר גרוע, זה כאילו כזה. זה חד משמעית יותר גרוע. זה כאילו הכוכבת נכנסת, מה זה כוכבת? זה כאילו היא רוצה להיות כוכבת, אין מצב שכוכבת תזרום עם סט כזה. אני אתאר פה לצופים או למאזינים בעצם מה הולך פה. אנחנו יושבים על ספה שהיא מאוד מאוד חומה, ליד שולחן שהוא מאוד מאוד מדומה. זה רק הכיסוי דרך אגב. זה רק הכיסוי, סליחה. אבל בסדר, כן, כן. נו אלבונות לספה. זה חדש דרך אגב. זה ישן חדש. זה הכיסוי הממנומר. כן, כן. תתחדש. אנחנו יושבים על ספה שהיא מאוד מאוד חומה, עם שולחן שהוא מאוד מאוד מנומר, ועם מצלמה שהיא מאוד מאוד מזכירה מצלמה של אני הולך עכשיו לעשות פורנו, ואור פלורסנט חזק, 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 שלא יסתיר כל העיוור שאני מנסה להצניע. שכל טיפת פיזית, נוזל. אני מרגיש שרואים דרך הבגדים שלי, את השערות שבפתמות שלי. ומה לא ציינת שמהרגע שהגעת, אני רק משקה אותך. באמת, משקה אותי, והאמת, שום דבר לא בא מבקבוק סגור. רק אומר. יפה מאוד. כן, כן, שמתי שם איפה זה. איפה אנחנו בין? אתה יודע? איפה אני? מה זה, איפה אתה? עקרונית, אנחנו בבת ים, בלב בת ים, הרכבת הקלה פה דקה מאיתנו. סבתא שלי הייתה גרה פה עליה השלום, ויש אווירה שעד היום היא רודפת את הבית. מה לא ככה, שר? אני מרגיש רדוף. נכון? נשבע שלפעמים דברים נופלים במטבח וכאלה, ואני כזה, סבתא, זה כאילו אווירה. אני לך מה, זה לא סבתא. אז אני אספר לך סוד, זה לא סבתא. אז מה? זה באתי להגיד, המדע, כאילו, כן, איבדתי את הטיימינג. לפני שבוע פרצו לדירה מעליי. וואלה. כן. אוקיי. ובזמן שפרצו, הדלת של הדירה שלי הייתה פתוחה. הייתי למטה, תיקנתי את האופניים שלי. אוקיי. רגע, רגע, אני רוצה להבין קצת את הסיטואציה. ירדת למטה לתקן את האופניים, לא נעלת. תקשיב, אז אני אגיד לך מה הסיטואציה. אני יורד למטה, מתקן את האופניים שלי, זה חצי שעה מתקן את האופניים. מה קרה? ואז אחרי חצי שעה, דופקים בדלת שהכניסה לבניין למטה. אוקיי. אני לא פותח, כי אתה יודע, בתל אביב ובפלורנטין זה יכול להיות כל מיני weirdos. כן. ואז השכן בא למטה, פותח, אומר לי, תקשיב, זה מזאפ. פרצו לנו עכשיו הביתה מהגג של זה. עכשיו אני כאילו, פאק. כל הדירה שלי פתוחה, הארנק שלי מונח לרווחה לכל מי שרוצה לקחת. ומאז אני פשוט בסרט, כי אני הולך לשאול, אני שומע רעשים כאלה. כל מיני דברים נופלים. דברים, זה כמו שסבתא שלך עודפת את הדירה שלי. כן, דברים נופלים חופשי. דברים נופלים פשוט. דברים קורים. היא לא תרים דברים, היא לא תעשה כלים, אחי. סבתא לא. וואלה, היא לא מכבדת. היא גם אישה של פעם, כאילו, הן היו עושות. וואלה, נכון. אבל לא... רגע, סבתא. רגע, רגע, מעניין אותי הסיפור שלך. יש סבתא לוטי. לוטי. כן, כן, בעיקר לי, כמו בננה לוטי. כמו בננה לוטי, אשכרה. אני לא יודע מה זה אומר, לוטי, אחי. סבתא לוטי. נכון, זה שם לא... זה לא נפוץ. לא. רגע, רגע, אבל סקרן אותי הסיפור שלך, נו, נחזור עוד מעט לסבתא שלי. אני עכשיו בסרטים, נו. שכל הזמן פורצים לי הביתה. אתה מבין, כאילו, כי כל הזמן יש רעשים, ואני קם. מה זאת אומרת, איזה רעשים שמעת? מה? נסה להיכנס איתך ל... כל מיני ווושקה, קלנגים כאלה, כל מיני שטויות כאלה. ווושקה קלנגים, אתה אומר, קלנג קלנג. דברים נתרקים. כן, אוקיי, אוקיי. דברים נתרקים. שומע כזה, כל מיני כאלה, קלק, קלק. קלק, קלק, בדיוק, קלנגים כאלה. כאלה, שמעת? לא, כאלה, לא. אוקיי, כן. ואז מה שקורה, אתה קם, כאילו, כי מה עכשיו פורצים לך לבית, לא תקום? כן. אתה קם, במקרה הטוב אתה בבוקסר. נכון. מה הדבר הראשון שאתה עושה? אתה הולך למטבח, קח מחבט, סכין, משהו, כן. עכשיו אתה, כולך בבוקסר, אחי, בדירה עם רצפות מצוירות, עם סכין, סליחה, הסכין שלי, סכין נונסטיק סגול, כאילו, זה לא לקחת את הסכין. שהוא נונסטיק? מה זה נונסטיק? סכין קרמי כזה, עזוב, לא משהו מעניין. חר סכין. אוקיי. סכין מחורבן, את הסכין היפני שלי. לא, אם אתה מחבל במזרח ירושלים, לא... נגיד, סכין... אחד שלי לא שלפתי למחבל, כי אני רוצה שיהיה אותו לסושי. אה, אוקיי. אז כאילו הבאתי... שלא יתבזבז על ה... בדיוק. אוקיי.
הצל, אחי, אתה חושב שהוא מבזבז את הסכינים הכי טובות שלו על זה? לא, יש לו חיילים, אחי. יש לו, אתה יודע, זה יש לך, אני לא מדבר על הצל חלילה. לא, הצל שלי, הצל שלי. הצל שלך, אבל יש, הצל שלך יש לו מאפיה, תחתיו, הצל שלך. נכון. אתה מבין? והם מנהלים את ה... הוא לא מלכלך את הידיים, הצל שלך. הצל שלך, אחי, הוא פשוט נותן צל על... אתה מבין? כן, נו, אז סכין קרמי. קיצור, אחי, אתה יוצא בפאקינג בוקסר במקרה הטוב, עם סכין סגולה וזה, רודף אחרי מחבל שלא נמצא בכלל בבית. עכשיו, אם יבוא מחבל, מה אתה עושה? תשלוח עליו את הזין, אחי? בעיה, אחי. בעיה? לא יודע. באמת לא יודע. אין לדעת. זהו. זהו? פודקאסט, אה? פודקאסט. אתה יודע, בן, זו פעם ראשונה שלי, זו פעם ראשונה שלי בפודקאסט. אהבתי שיש לסיפור הזה סוף באווירה של שביל העשירי קצת, זה טוב. כי אנחנו מתקרבים לתאריך הנורא. נכון, אנחנו מתקרבים לתאריך. לא, כי לא סתם הזכרת לי את זה, אחי, שהתחילה המלחמה, שזה ממש התחיל, נשבח, יש לי איזה סכין שהיא סתם ליופי, אין לה חוד בכלל, חרב כזאת. ואני משחיז אותה, ואני נלחץ, אחי, היא לא מושחזת לי. ונשבע לך, התקשרתי לזה בן אדם שמוכר חרבות. בסוף לא קניתי, עזוב. כאילו עברו כמה ימים, עד שהגיע לו הספקה הזה, כבר כאילו, איך אומרים ההפך משתבשה עליי דעתי? כי השתבשה עליי כשזה התחיל. וואלה, לא יודע. תוקנה עליי דעתי, אני ערף. הוא חזר בשאלה. חזרתי ב... או בתשובה. כן, חזרתי. הוא חזר בו בדעתו. אתה יודע אבל מה הזכרת לי שסיפרת על הסיפור עם, ה... עם הזה של הזה, של הגנבים? עם הזה של הזה, כן. לא, כי היה לי הופעה בפלורנטין. עכשיו, כשאתה בא לבמה פתוחה לבדוק חומרים, זה כמובן לא עושה שקל. ואמרת, הזכיר לי שאמרת יש אנשים, טיפוסים מוזרים שם. הייתי ברבל איזה ערב אצל רן כהן, כפרה עליו, שאוט אוט. שאוט אוט רן כהן. בקיצור, בא אליי סוף ההופעה, בא אליי איזה בן אדם כזה, תקשיב, אני חייב טיטולים, אני חייב זה. בן זונה, אחי, אני ישב לי על הנה. אתה יודע, אני צריך לטיטולים, אשתי פה צריכה טמפונים, אני, אתה יודע, דברים קשים. עכשיו אני הרגשתי, אחי, במקרה לא היה עליי מזומן, ואין, לא יודע איך להסביר, הוא היה טיפוס משכנע. כאילו אמרתי, די, אני אתן לו משהו. גם הרבה זמן לא נתתי. הרבה זמן שהייתי מזדהן, ואמרתי, כן, תרמתי בעבודה, כל מיני כאלה, למרות שאני... אה, וואי, חשבתי לא נתת... מה? לא נתת. אה, לא מתן כזה. לא חנית. לא. לאחרונה אני בזוגיות, ואני עוד לא נשוי, אז אני חונה מדי פעם לכאורה. לא יודע, אולי ההורים שלה מקשיבים? אה, ההורים שלה מאזינים? כי בוחרית, אחי, זה לא... וואלה, אני לא יודע שום איך בוחרים? בוחרים. מה דעתם של הבוחרים? לא, הם, כאילו אנשים עתיקים כזה, אני בקיצור. אני אגיד לך מה, יש, אם כבר אנחנו עוסקים בשאוט-אוטים, המלצה. המלצה למאזיני הפודקאסט, בלעדית, כן. יש מסעדה בוחרית בשפירה, קוראים לה חנן מרגילן. אתה בטח מכיר אותה? לא. תקשיבו לי טוב, אני אכלתי שם את המטעם האלוהי, שנקרא בחש. שמעתי על זה, על הבחש, לא טעמתי. תקשיב. לא, מה זה בחש? מה יש שם? אורז. פטרוזיליה, קצת לימון בשר, משהו, וואו, אחי. ואני אומר לך, 50 שקל, אתה מקבל מנה, תקשיב, מספיקה לשלושה אנשים. וואו. גברת שווארמה, אחי, לא, סובעת פעמיים. אחי, אני אמריר, באמת. עשית לי חשק. אבל הקטע זה פתוח רק בצהריים. לא, לא, עשית לי חשק, אני אקפוץ, אחי, אני אקפוץ. אקפוץ, וואלה, לוואי אליי. איזה יום אחד אני אקח הפסקה מהעבודה, אני גם אקפוץ. מה אני באתי לספר לך לפני איזה שנה? בא אליי הבן אדם הזה, טיטולים, זה. טיטולים, כן. לפני אתמול של שום. אמרתי לך, אני לאט לאט נכנס לסיפורים, אחי, יבוא היום ואני אלמד לספר. טיטולים, פה, טמפונים, אחי, אני שכנע אותי. עכשיו, אני כאילו הייתי באווירה של אני הולך לשלם לו, אבל אין מצב שאני, כאילו, היינו מטר מ-AMPM, שזה מאוד חשוב לסיפור. אחי, רגע. אני בוא אומר לי, בוא תיכנס איתי רגע. לפני שאתה ממשיך לסיפור. כן. למה AMPM? למה? מה זאת אומרת? מה, אתה עולה חדשה מניו יורק? אמפם כאילו. אמפם. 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 בסדר, מה אתה בא עליי? אפילו אמפם אומרים אמפם. תשמע, אנחנו הבת ימים, למרות שכבר יש לנו 4 סניפים בבת ים, של ה-AMPM. בבת ים אומרים ה-AMPM, אתה יודע? לא יודע למה. לא יודע למה. אני היום גיליתי את בת ים, אני אגיד לכם את האמת. לא הייתי בבת ים לפני, הייתי, אולי נסעתי באוטובוס פעם אחת. נו.
מקום משונה, בת ים. זה כאילו, זה צמוד לתל אביב, אבל כל הקשר בין בת ים לתל אביב, מקרי בהחלט. מקרי בהחלט. הדבר הטוב בבת ים זה בעיקר שיש פה ים. לא סתם, זה השם גם. מלא רוסים פה. כן. מלא רוסים. ים, אחי. ים. וואו. ים של, כן. ים בבת ים. תקשיב, אני אספר את הסיפור הזה. ימות העולם. הוא ימות העולם, הוא יספר את הסיפור, עלה הוא עם הטיטולים, הוא יספר אותו. גם, דרך אגב, אין לזה איזה פי-אוף. אין לזה איזה כאילו, אין. אז אנחנו סתם, אחי, סתם. לא, כי אני חייב כאילו, אתה מכיר את זה שאתה מספר איזה משהו ואתה כזה, וזה לא קורה לי הרבה. אני אישית. אבל לפעמים אני מספר משהו, אני אומר, אני אספר את זה. אתה מבין מה אני אומר? אתה תמוד על הגבעה הזאת. אני אמות, אחי, אמות העולם, אני אספר, אני לא יודע מה יקרה. בקיצור, ההוא, אחי, התעקש, ופה, ואנחנו מתה. אני לא סיפרתי דברים מאוד חשובים לסיפור. אני עם הבת זוג שלי. הרבה זמן לא יצאנו. אני אווירה כזה של, בטח ממימה, אני לא קמצן. אתה מבין מה אני אומר? הרבה זמן לא גם שילמתי להומלס. אז זה גם כאילו, גם באווירה ביני לבין עצמי, כאילו, יאללה, ניתן לו. אתה משלם להומלס, כאילו? אתה משלם להם בדרך כלל? אבל לא היה לי מזומן. ובקיצור, וכאילו היה לי רצון לתת לו, אבל הרגשתי שאני הולך להקץ, כי בדיוק לא מזמן היא סיפרה לי שהיה לה משהו דומה, ואני מישהו הקץ אותה, אחי, שילמה לו ב-MPM ארגזים, יעני, קנה טיטולים, ואנה ערף, לא יודע מה קנה, אחי, מה שאתה לא רוצה. אז הוא בא, הוא מחליף את זה באחי... ברור, הוא מוכר את זה, בטח יש לו איזה סוחר, אחי, אני לא יודע איך הם עושים את זה. בקיצור, פשפשתי, אחי, מצאתי איזה 10 שקל, איזה מטבע, יעני, כי אמרתי, הוא היה משכנע, אבל לא משכנע ברמה של 20 שקל. יפה. אתה מבין? זהו, אחי, זה כל מה שרציתי לספר, נתתי לו את ה-10 שקל, והייתי, מה שבאתי להגיד... באמת אין פיוף, כאילו, ממש אין פיוף. מה שבאתי להגיד... אחי, הסיפור מתאמצת בזה... אתה לא מבין את הרמה. נתתי לו 10 שקל, שזה קצת מעל הסכום הממוצע. הבעיה שלי שהפרמיס לא היה ברור. הפרמיס, שאנחנו באים ומופיעים בחינם. איזה בחינם? אני מופיע, אני משלם כדי להופיע. יצאתי מופסד באותו ערב, עזוב דלק גם. אין לי בעיה לשלם על אופי. דוגרי, אני אומר לך. תשמע, זה קונספט שהוא קיים באמריקה, ונראה לי שהוא לא רחוק מלהגיע לארץ. כי דוגרי, מה אני... כי אם אחי, אם אופים ישלמו, אני לא אצטרך לבקש מהם קהל, אני פשוט ישלם את זה לשיווק, ואני אביא קהל. כן. אתה מבין? וזהו. ואני נראה מזה, אתה מבין? כאילו, אני בוא, אני לא מופיע... אין לי 20 שקל. לא בשביל כסף, ולא בשביל זה. אני בא ליהנות, לפגוש חברים, וזה... תאיך שמופיעים, נגיד ישלמו 15-20 שקל, גם מקבלים בירה, לא יודע מה, גם הנחה על התפריט, ווואלה מהכסף הזה אתה משווק, כאילו, כי הגענו למצב, אנשים לא יודעים, בבמות הפתוחות, אלוהים ישמעו, עזוב, אני לא רוצה להיכנס לזה. כן, זו סיטואציה קשה. לא ניכנס לזה. זה כמו, זה לא רחוק מהבן אדם הזה שצריך את הטיטולים, אתה מבין? זה באזורים האלה. לא, אני אגיד לכם את האמת, נכניס את הקהל לנבחי הסטנדאפ, ללב ליבו של הסטנדאפ, הבמות הפתוחות. כן. זה ג'ונגל, אחי, זה קשה, תשמע, אני... יש לי חברים, בסדר? קודם כל... אתה עוד יש לך חברים? עוד יש לי חברים. אתה לא מספיק זמן בסטנדאפ, אחי. קודם כל, כן. תשמע, וזה כבר כאילו... אתה יודע, בסוף החברים באים לראות אותי וזה, וזה נחמד, אבל בסוף הם באים לראות עוד 8 מופיעים. כן. שלא כולם מצחיקים באותה מידה, חלקם מצחיקים יותר, חלקם מצחיקים פחות, וזה בעיקר כבר, אתה יודע, זה שוחק, והקהל נשחק, והכל כבר... כאילו... אני הרגשתי, אגב, גם זה אחת מהסיבות שאני מביא, כאילו, פותח ליין, כי אני רוצה לעשות משהו באמת שלי, אתה מבין? משהו כן, באמת, כאילו, כן, כן. שאני יכול לתת את הסטמפה שלי. תשמע, אפשר לתת את זה? כן, כן, זה חשוב. קודם כל, זה גם ייתן לך זמן במה, ואני נגיד הייתי בקאמל איזה ערב, שהיה שם רוי לוי, ממש הוא הנחת את הערב, ומה שאהבתי מעבר לזה, שהוא היה כמובן מאוד מצחיק, ותקשיב, הוא מאלתר ברמות הכי גבוהות, באמת, מה שאני ראיתי לפחות, והוא ידע גם להנחות הערב, כי יש לך מנחים שהם באים להצחיק נקודה. ואז אם אתה רק מצחיק ואתה לא מנחה טוב את הערב, אתה מצחיק, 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 יאללה, קבלו את הבן אדם הבא. ואז עולה בן אדם זבלק, אין מה לעשות, במה פתוחה. והקהל כזה מתבאס. עכשיו, לעומת זאת, הוא נתן להם, אחי, נתן, הצחיק, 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 הצחיק,
ואז נתן אחי איזה בין דקה לשתיים קטע שהוא נטו אחי הכנה לערב של כאילו חלק מהערב זה הקהל, פה, שם, לא יודע, כאילו נותן איזה מטאפורה לאיך הקהל, לא משנה. ווואלה אחי היה ערב מדהים, היה מופיעים ממש בינוניים ומטה. אבל ערב כיפי, אני אומר לך, אתה רואה שהקהל צוחק, נהנה, מוחק כפיים, מרה אחי. يعني אם אני, ואני בא להגיד את זה כאילו, אפילו אולי קצת נגדי, אני הייתי יעני בין ההיילייטים של הערב, אני אומר לך כאילו, אני לא אומר את זה כמחמאה, אתה מבין מה אני אומר לך? כן. כאילו היה... אתה מוריד לעצמך, ותוך כדי זה אתה מספר עליי. כאילו תוך כדי אני מרים, אבל תוך כדי אני מוריד, אני לא יודע, כאילו לא היה, כמעט אני שנתיים בסטנדאפ בערך, אפילו לא שנתיים. וואנה. אתה מבין? אבל באווירה, עזוב אותי, שכאילו אני יחסית צחקו יותר וזה, עזוב רואי לב עם טורף. וואלה אחי, האווירה כיפית, היה טוב, כי אם יש לך את ההנחיה הזאת של המידי פעם, של מישהו טוב, שעולה ומחזיק, זה מחזיק ערב, וזה מה שאני אישית, ניסיתי לאתגר את עצמי, כשאני מרים את הערב שלי, זה קשה מאוד, לפעמים הערב נכשל, וזה בגללי, אתה מבין מה אני אומר? אני, כן. לא, אני לא מסתמך על המופיעים האחרים, אני אומר, אני אנסה להחזיק, וזה קשה מאוד, עכשיו אם אין לך מספיק דקות, אז תביא מישהו חזק שיחזיק, אתה מבין מה אני אומר? וזהו, וזה ככה, וזה מעניין לכולם בבית הביצה, נראה לי. לגמרי. מה זה מעניין? לא, אבל היה שיצרנו פרק קצת ארדקור, אתה מבין? זה פרק קצת בנבחי המקצוע. לא, כי אני אגיד לך מה, סבתא שלי עליה שלום. שרודפת אותה. שרודפת אותה. היא שומעת עכשיו, היא מאזינה. היא מאזינה. והיא זו שהתגלתה אליי בחלום, היא אמרה לי, בן, תקשיב, יחתכת זין, לא יודע למה בחלום ככה היא מדברת. היא בחיים לא דיברה ככה בחיים. סבתא לא אותי. נכון, זה השם שלה אמיתי, דרך אגב. זה הצחיקתי, כי בחיים לא דיברה ככה. אני לא יודע, אני ידעתי לא אותי, אחי. זה מה אמרו לי. בן, זה סבתא לא אותי, דרך אגב, היא הייתה גזענית, אחו שרמותה. סבתות הן סבתות. אני אחד הימים, אתה יודע, יש לי חבר, באמת, אחי ותיק שלי, אתיופי. אחד הימים הוא אצלי כזה קופה. מה זה חשוב שהוא אתיופי? חשוב, אני אסביר לך למה. אני אגיד לך למה זה, אני שואל. אסביר לך למה, לי זה לא היה חשוב. הם לא רואים צבע. לי? בסטנדאפ אחי אתה יכול, סליחה, בפודקאסט. בפודקאסט אתה יכול... סלנו אנחנו לא רואים צבע. ואנחנו לא רואים בכלל. דרך אגב, לדעתי, זה היה רק קצת גזענית, אני לא רואה צבע. מה זאת אומרת, אלא אם כן אתה עיוור צבעים, ואז זה בסדר. גם עיוור צבעים, צבע. אחי, הוא רואה גוונים. אני מבין את הכוונה של המשפט. אבל בדרך כלל מי שאומר את זה, זה בן אדם שלא גדל עם אתיופים. אני אומר לך, ב-99% מהמקרים. אמר אתה, מה שאני אקרא בסלנג האתיופי, אתה נאץ'. אחו שרמוטה כאילו. אולי אפילו פרנג'ה. יש להם נאץ' ויש פרנג'ה. אני לא יודע איזה... וואי, יצאתי לבן, אחו שרמוטה. לא, אחד מהם זה, יעני, יש להם כאילו ניגה, כאילו ללבנים. אחד מהם זה זה, אני לא יודע איזה. וואי, וואי. כן. מכיר את זה ששני גברים לבנים יושבים בספה במרכז הארץ, ופשוט מדברים על אנשים שחורים, מדברים. אבל מה באתי להגיד לך? שאחי, אני אז לא ידעתי מה זה גזענות, באמת, לא ידעתי. אתה יודע, צ'ופי, מה זה? אופה, שפכתי פה על הכל, לא משנה. אחי, מה זה משנה? אבל הוא שפך בירה. כן, כן. לא דברים אחרים. לא, אין לו דברים אחרים, אבל לא. וסבתא שלי ראתה אותו, לוטי, סבתא לוטי. סבתא לוטי. ואז היא לוחשת לי, ביקר לי אחי, זה מה שהיה, ביקר לי אחי, אני נשבע, אני אחתוך את הזין אם לא. לוחשת לי אחי, ככה נצמדת, ועושה לי, בן, מה סבתא? תיזהר איך הם אנשים רעים. אחי, איך אתה מגיב? אני מת אחי. אתה אומר לה אחי, מה? אחי, אני הייתי ילד, אולי בן 7, גג 7. 7-8, לא יודע. זהו. זה הגיל. לא, סבתא, אני מחוסן. הכל בסדר. כן. כי זה, אחי, אבל אתה מבין מה המקור של... שם אני הבנתי מה המקור של גזענות. בורות, אחי. וואלה, כן. אני לא ידעתי, מה זה אתיופי, לא אתיופי? הייתי רואה לפעמים אתיופים, סתם הייתי נשרט, כי יש לך כאלה שהם נולדו נוצרים, או לא יודע מה, כל מיני היה להם קעקועים, שפעם זה היה פחות נפוץ. אני מדבר איתך, אחי, יותר מ-20 שנה אחורה. קעקועים על המצח, כאלה, דברים, אתה יודע, דברים קשוחים. דברים כאלה מהשבטים וזה, עכשיו, על זה הייתי נשרט, לא הייתי נשרט,
אולי לרגע פעם ראשונה, אי, פעם שראיתי בן אדם שחור, אמרתי, אה, זה לא ראיתי. אתה יודע, זהו. כאילו, אתה לא אומר, אתה לא בא בגישה של, הוא ישרה. כאילו, למה שתגיד את זה? הוא שר הגול בצבע אחר. כאילו, אתה מבין מה אני אומר? אז אני יכול להגיד לך שאני גדלתי במקום, גדלתי במושבה שנקראת גבעה, אתה יודע? אוקיי. שלא היה שם אתיופי אחד. זה הבעיה, לפעמים גזענות נובעת מהמקומות האלה. כאילו, כשאתה לא מכיר. אתה אומר, אני לא רואה צבע. אז אתה רואה, אחי, אבל הכל טוב. אתה מבין מה אני אומר? כן. זה הכוונה, כאילו. בסדר. כי אני אומר לך, באמת שזה, דרך אגב, זה משפט מאוד גזעני. אבל אני אומר לך את האמת, במקרה שלי הוא נכון. חברים הכי טובים שלי הם אתיופים. באמת, כאילו. יש לי חברים בודדים טובים, שתיים מהם אתיופים, כאילו, הכי ותיקים, ושאני רואה הכי הרבה. מה שלום, אברהם, אגב? האמת, לאף אחד מהם לא קוראים אברהם. זין, זין. אחד מהם, דרך אגב, אף אחד לא מאמין לי, אחי. קוראים לו? לא מאמינים לי שזה שם של אתיופי. יואב לוי. יואב לוי, מה אתה מזיין, אחי? קר לי, אחי. אם הוא ישמע את זה, הוא יגיד לי, מן, צנזר, אתה זה, הוא סחי כזה. הוא בייטק, אחי. בייטק? כן, אחי, אני אומר לך נגד הסטיגמות. צנזר, זה. אבל מה עם רסטות, אחו שרמות? וואלה, אחי, אני יכול להגיד לך שיש לי חבר מאוד טוב, אתיופי עם רסטות. אחד האנשים הכי טובים שאני מכיר. בקיצור, השיעור מהפודקאסט, חברים, שני דברים. אל תהיו גזענים, ומותר לאנוס. זה... ממיוחד אתיופי. אוי ואבוי, אוי ואבוי. פודקאסט, חברים, פודקאסט. פודקאסט. זה מה שאני אוהב, אמרתי לך בתחילת הפרק, אחי. איזה טקסט שמסביר להם שהכל בסתירה, הכל בהומור, אנחנו צוחקים. אנחנו צוחקים. אונס. זה לא באמת. אנחנו לא בעד. או שכן? אולי אנחנו כן? לא, אני לא בעד אונס. אני בעד הסכמה. הסכמה זה... ואם יש דבר כזה, נגיד, אונס, כאילו, כי אני אגיד לך למה, מה אני בא לשאול. נכון, יש לביל בר כזה קטע כזה. קטע מדהים על זה. שכזה, שהוא מדבר, no means no. ואז הוא אומר, אבל, אתה יודע, יש סוגים של no. שהיא כזה, no, stop it. אתה יודע, no. ואז הוא אומר, ואז מכירים את זה בבית משפט. no, stop it. אתה יודע, כאילו, יש... וואלה, אחי. אתה מבין מה אני אומר? אני מחזק את ניל בר, no means no. לא, אבל הוא נתן דווקא, הוא דווקא נתן פה... אני אגיד לך מה הבעיה עכשיו, אני כבר אומר לך. כן. אנשים מהעבודה שמשלמים לי לעבוד בה, יכולים להאזין לפרק. הם יחשבו עכשיו שכאילו... שאתה רציני. שאונס, אתה מבין? אבל התשובה היא לא אונס. לא. אונס לא. רוצה, תשמע, אני לא אוהב לדבר ברצינות בפודקאסט, אבל בוא, רגע של רצינות, רגע, לא, אנחנו אוהבים אותם, אוהבים, אנחנו אוהבים את המשרד שתנזרנו, נכון, אולי אנחנו משרד, אחלה משרד, אחלה משרד, מה באתי להגיד לך אחי, לא, שניונת של רצינות, אני לא אוהב להיות רציני בפודקאסט שלי, אבל למי שלא ברור, אנחנו נגד גזענות, אנחנו נגד גזענות ונגד אונס, ונגד אונס, לא, אבל, אבל תלוי בסיטואר, חברים, יש פה יציאה מהארון של בן ביטון, הסטנדאפיסט, וכוכב הרשת בן ביטון כאנס. כוכב רשת, טוב לדעת. אני אישית... אני גם אנס? אתה אמרת שאני אנס. סליחה, הוא בעד אונס, הוא פרו-אונס. אני אישית אנטי-אונס. אני לא אוהב אונס. אני רוצה לחלוק עליך, לדעתי הסיטואציה בדיוק אותו דבר כמו שאמרת, רק ההפך. אני בעד אונס, אתה אומר. כמובן. במיוחד על המשרד שאני לא באמת הולך לצנזר את השם שלו. אונס? לא, אני אצנזר. אונס, אנחנו... אונס. לא, אתה יודע מה אתה מזכיר לי? טוב, נו, זה כי כל הפרק אנחנו מדברים על זה וזה הזכיר לי. עכשיו אומרים שאני דומה לי אותם אלישה, ואתה מבין? זה כאילו, אני מדבר כמו אותם אלישה, כי ככה כל מילה שנייה שלי זה אונס. הוא אומר הרבה אונס? אני לא יודע. נראה לי שכן. הוא מדבר על מייקל ג'קסון, אותם אלישה. שאושת לי אותם אלישה, קודם כל, הוא אחד האנשים הכי מצחיקים שיש. מצחיק, הוא מצחיק. יש לו חומרים טובים והוא כותב מצוין. כן. אתה יודע על מה אתה מזכיר לי? והוא גם יופיע. אוקיי. ביום שלישי. בלילה יש לי ביום שלישי. אלן. בטח יהיה בדיחות כזה של, אני דומה לו, אני זה לא הוא, בטוח. עכשיו, מה רציתי להגיד לך? אין, זה כבר מתבקש. יש לי, אני אין לי בדיחות אונס, אבל יש לי אולי איזה אחת, אולי שתיים, אבל יש לי איזה אחת חדשה,
על משרוקיטונס. שמעת על הדבר הזה? לא, ספר לי. זה כאילו מאוד נפוץ באמריקה, זה כאילו רייפ וויסל, זה כאילו משרוקית, שיש לה צליל מאוד ספציפי, שנועד בעיקר לבחורות שהן בסכנה, הן שורקות, ואז יודעים, מישהי פה בסכנה. קונה זה לגנוח, אחי. הלאה, אהבתי מאוד. אבל רגע, אולי מישהי גונחת בהסכמה. לא, אבל אתה יודע, אם מישהי גונחת באמצע הרחוב, בוא. למה? יש כאלה שהן חונות ממש, אחי. יש חונות רחוב. יש חונות רחוב? יש חונות רחוב, אחי. חונות ככה בסמטה, הכל. מאחורי איזה פח. סבבה. יש כאלה. וואלה, קינקי. אני גם מכבד בחורות כאלה, אני בעד. בעד. אפילו, הייתי אומר. אלא אם כן, כל עוד היא לא blood related. זה לא קצת מלוכלך. כן, כן, אני בעד. בעד. בקטע הומני. הומני. כן, בקטע של נתינה. להזדיין בסמטה בקטע הומני. הופה, להזדיין, אהבתי. אהבתי שאלינו את הרמה, כי אמרתי לך שטוסיק זה כבד, אבל אתה אומר לי להזדיין. ברונה, אתה אומר מילים קשות פה, אתה יודע שאני הרבה זמן לא הזדיינתי, אתה יודע? הרבה זמן לא הזדיינת, אבל אתה בזוגיות מאושרת. לא, אני עושה אהבה מדי פעם, גם שההורים שלה לא יקשיבו. הם בוחרים, דיברנו על זה. בוחרים לא מקשיבים לפודקאסטים. לשמחתי, לשמחתי, אחי. כן, תשמע, זה להזדיין, לעשות אהבה. אבל מה באתי לספר לך על הרייפ וויסל? כן. שזה צליל מאוד ספציפי שאמור כאילו לזעוק. לאנשים של, איי, אני נאנסת. סבבה? אמיתי? זה קיים. אוקיי. סבבה? ואתה יודע איך זה נשמע? איך? לא יודע, אני גם לא יודע. אני שאלתי הרבה אנשים, שאלתי קהלים, סבבה, בדקתי את זה. אף אחד לא יודע. אבל מי כנראה יודע? אנסים. אנסים יודעים. וזאת הבעיה. אני חושב שזה כלי פשוט לא אפקטיבי. זה קורה לעוד אנסים. אני יכול להסכים. נכון? זה קורה לעוד אנשים, נכון. זה כזה... איה נאפה, אחי, זה, אתה יודע, אתה הולך שם... כן, מראה פויסל. יש לך קריאות, מה שנקרא, כמו שאתה מתקשר למוקד, אומרים, פתחנו קריאה, כן. זאת הקריאה. באיזה מוקד? לאונס. מוקד של מה? סתם תכניס אותי ל... וואלה, מוקד של הוט. הוט, אוהבים לפתוח קריאות. הוט, אבל ייקח להם הרבה זמן להגיע לאונס. שם גדולות. הרבה זמן. נגיע לאונס בין 4-12 בלילה. כן. למה אומרים 12 או חצות? מה נהוג? חצות. לא, אתה יכול להגיד גם 12 בלילה. 12 נשמע, אבל כאילו אתה ילד מטומטם. אני אגיד לך מה, 12 בצהריים זה שעה שבדרך כלל לא קורה בכלום. חוץ מחבורה של הייטקיסטים שיוצאים לצהריים. 12 בלילה? לא, 12 בצהריים. בצהריים. 12 בלילה חינגות. כן. תגיד, מתי מתחיל אחר הצהריים? כי יש צהריים ויש אחר הצהריים. השעה 4. חד משמעית השעה 4. חד משמעית? חד משמעית. זה כאילו, זה חוק טבע? לא, זה באמת ההגדרה. 4 אחר הצהריים. וואו, לא ידעתי את זה. עכשיו גיליתי. אמיתי אני אומר לך. תגיד, זה השעה שממנה נהוג להתחיל לאנוס. מרגיש. לאנוס בכללי נהוג בכל שעות היממה. אני אגיד ש... השעות הטובות, זה ממש בלילה. השעות הטובות לאונס. אין או בשעות הקטנות של הלילה. זה בין 2 ל-4, אבל בלילה. 2 ל-4 בלילה. אבל בלילה, לא בצהריים. למרות שגם שעות הצהריים... אף אחד לא יצפה. בדיוק. מפתיע. אתה יודע, כשאתה בא לבחורה ואומר לה, שומעת, יש לי ממתקים, אבל בוון, ב-12 בלילה זה מאוד חשוד. כן. כן. אבל... לא, אני צריכה לקום בבוקר לעבודה. בצהר... נכון, אני צריכה לקום לעבודה. כן. לא, זה... אבל בצהריים, מצד שני, וואו, ממתקים. כן. ממתקים. כן, כן. סוכריה. איפור נראה לי יותר ימשוך, אלא אם כן היא שמנה. אסור להגיד את המילים. אלא, גם שמנות מתאפרות. נכון, אוקיי. לא, אתה צודק. חברים, את הפאוזה. יש שלושה לקחים מן הפודקאסט הזה. גזענות, אסור, אונס, מותר, שמנות, איפור. אונס אמרנו, אסור, אסור אונס. רגע, תראה, יש משהו שלא הסברנו מספיק טוב. אונס מותר, תלוי איפה. נגיד בירח. בירח, נכון, אין חוקים. כאילו אין שם באמת, אין מדינה שתאכוף. מה זה מותר? אין שם חוקים. אין חוקים בירח. מה זה, מותר שם הכל? נכון. יפה.
איפה עוד מותר? נראה לי בעמקי הים, נגיד בים בין, איך זה נקרא? באטלנטיקס, אתה חושב שיש להם, יש להם חוקים נגד אונס? לא יודע, יש אווירה של הנסות שם באטלנטיס, נראה לי הם עושים שם בערימות. גם יש זונות באטלנטיס. בדיוק, גם חונות, אחי. כן, חונות. למרות שזה מוזר לחנות במקום שכולו ים, כאילו, למה לחנות? מה... וואלה, כן. מה האווירה פה? וואלה, כן. תשמע, להזדהן במים זה בכללים, זה די מוזר. יצא לך אי פעם, כאילו, לכאורה, אתה לא חייב... לא, האמת שלא. לא, אה? יצא לי לא כזה כיף, מוזר גם. לא, אתה... תוך כדי, מה קורה פה? מה, למה? למה? אני לא דג, אתה מבין? אני לא הולך להשריץ. לא, אני רואה שיש לך פרצוף כזה... שאתה כאילו מצפה שאני אגיע לאנשהו, זהו, אין לי... אין, אחי, זה מה יש, זה מה יש. וואלה, אני אגיד לך את האמת, אני יוצא לי לאחרונה לספר, האמת למה שמספר סיפורים מטבעי, זה... זה טוב. ויוצא לי לאחרונה לספר הרבה סיפורים שפשוט אין להם פאנץ'. זה קורה. זה קורה. לא, אבל סיפור חייב פואנטה. סיפור חייב פואנטה. אבל אני אומר לך, לא קורה לי. אין לי פואנטה. אני יושב ואני כאילו, אני לא... לא, אל תהיה אישה. הסיפור לא נוחת. סלח לי על הסקסיזם שאני בעד. אל תהיה אישה. אני מאוד גבר. אני מאוד גבר. זה קצת לספר סיפור בלי... מה זה סיפור בלי פוינטה? בבקשה, תספר לי, אני רוצה. חברים, בוא נעשה לזה, זה חמה. חברים, שר קמר הולך לספר לנו סיפור ללא פוינטה. שר, בבקשה. אני, וואלה... גם באחד מהטיולים של המזרח, האמת שזה קטע מהסטנדאפ שאני מקשה באמת למצוא לו סגיר. בוא נדבר על זה, נדבר. באחד מהסיפורים, אתה יודע, הייתי במזרח, הייתי במדינה שקוראים לה לאוס, באמת מדינה עולם שלישית, כאילו סופר ענייה. ואני נוסע שם, בכלל אני סתם שדע, כל מקום שאתה הולך במזרח, יש מלא בריטיות. אוקיי. הזמן, כמו הינפה רק הפוך. כן. סבבה? עכשיו, אתה... מסתובב, כאילו, ואתה עולה על מיניבוס, סליחה, אני אתחיל מחדש. עליתי על מיניבוס לזה מפלים מאוד מפורסמים וזה, אני ועוד בערך איזה 10 בריטיות, קודם כל יחס טוב, ניתן להסכים, ובאמת אנחנו עולים, נוסעים באמת נסיעה מאוד פסטורלית, צדות אורז, עניינים, כמובן שאין קליטה לאורך כל הדרך. כמובן, שזה אווירה טובה לאונס. אווירה מצוינת. כבר אנחנו. אונס קבוצתי שלהם, אבל כלפיי, הן אונסות אותי, קבוצתית. לא, כמובן, כמובן. אני אוריד את הרגל. ובאמת ככה אנחנו נוסעים, וזה בכלל נסיעות במזרח, זה דבר סופר מוזר. ואנחנו נוסעים, וזה שדות אורז, עניינים פסטורלי, ו... נוסעים באיזה כביש מבודד, כשלפתע הנהר פשוט עוצר, כן. יוצא מהאוטו, מטפס על הגג, או. יורד למטה, וביד שלו, את חפירה אחי. או שיט. עכשיו כל הבנות שם מתחילות ללחץ, אחי גם אני ואני כולי כזה, Don't worry girls, I was in the Israeli army, I was in the commander in the Israeli air force, אח שלי הייתי מפקד בטכני של חיל האוויר, האישור מדבר שלי לא בתוקף כבר 5 שנים, כן? זה בינתיים הוא חופר באור באדמה, אנחנו כותבים צוואות בפנים. מתחיל לחפור אתה אומר. חופר באור באדמה אני אומר לך, כן? מה, בצד הדרך כזה? בצד הדרך, אחי. אוי. שותה ככה, הוא בשלו, כאילו. הוא בשלו, ואנחנו מדי חרדים למותנו. כן, אז היה. ואז הבן אדם כאילו מכניס יד לתוך הבור, ומוציא ביד מעטפה. או, שיט. וזהו, אחי. אמרתי, אין פואנטה, אין פואנטה לסיפור. אמרת, תספר סיפור בלי פואנטה, אין פואנטה. אבל אתה יודע מה יפה? אתה יודע מה יפה? קודם כל, אני במקומך, אם אתה רוצה לקחת את זה לסטנדאפ, אני מחברים, אני אוהב לספר סיפורים בלי פואנטה. ככה אתה מתחיל את זה, זה הפרמיס. אז אתה נותן את הסיפור הזה. ואז אם בא לך להתפרע, אתה מתחיל להתפלסף על מה היה במעטפה, מה, למה, כמה. כן, היה לי זה, מה הוא פיראט, מה הוא זה, הולך בלאוס עם איקס אדום, זה מפה, עניין. אבל... בסוף זה לא ישב לי. לא, אבל למה זה מאוד הצחיק אותי? כי זה בדיוק מה שאני אומר לך, כי הבנתי של הסיפור הזה אין פואנטה, זה הפואנטה.
אתה מבין? הוא מצא מכתב, אתה מבין? זה מצחיק. אבל נהיה לך מה, זה הפואנטה, יאי. זה הקטע, הנה, עכשיו אנחנו שוב נכנסים לנבחי הסטנדאפ. כשאתה עושה וואן ליינרים, זה עובד. בואו אני אספר לכם סיפור בלי פואנטה. אבל כשאתה עושה סטנדאפ סיפורי, שהכל חלק מסיפור שמתמשך, לא יכול לעשות את הברייק הזה. אבל אתה יכול... כי הכל חייב להוביל למשהו. תמיד זה... כן. אני חושב אולי כדי לבנות את זה, אתה צריך מדי פעם לדבר אולי עם מישהו מהקהל, מה הכי קרה לך? אתה מבין מה אני אומר? כאילו כדי לבנות את זה. כן, יש, אני יושב לקטע הזה, אני מפתח אותו. יש קטעים שקשה מאוד גם לפתח לבד. אני לא יודע, אני לא אומר על זה ספציפית. אני אגיד לך, מה הקטע? גם זה קטע, זה סיפור שקרה לי באמת. כן. אתה מבין? ועכשיו, כן, כן. זה גם להוסיף משהו שלא נמצא, וזה להורים נשלמו את הסיפור, וזה... לא, לא, זה נשמע סיפור מדהים, זה רק להוסיף לו פאנצ'ים, זה הכל. כן. זהו, לא, סיפור טוב בבסיס. כן, הוא צריך עבודה, צריך עבודה. זה ככה. אבל הנה, שומעי מאזיני קוסט אצל בן, שומעים אותו לראשונה. כן. בהופעת בכורה. את הקטע עם המכתב, מה הוא עשה? מה זה המכתב הזה? בסוף זה הכרטיסים למפלים האלה שאנחנו אליהם. שתבין רגע את הרמה שבן אדם אחר בא והחביל אותו בפאקינג בור, חפר על הבור, כן? וואו. ואז הבן אדם היה צריך לבוא, לבדוק את הסימון על המפה, לחפור בדיוק באותה נקודה, ולהוציא את הכרטיסים מהפאקינג בור. God damn, אחי, מה? מדינות עולם שלישי, אחי, זה באמת זה עולם אחר. מה? אבל לא, זה כזה... כאילו מלא זה היה משהו יקר ערך, מה העניין, מה... אין לי מה להגיד לך. איזה מוזר. לא, אבל אולי זה כאילו מתחבר לזה שאין שם קליטה וכו. כן, זה מקום אחי, אתה יודע, זה חר מקום. בוא נעזה, אז הוא איזה סתם בהרגשה של ה... נראה לי להיות באזור בלי קליטה, לא יצא לי יותר מדי. זה מרגיש כאילו סוג של, אתה בטח מרגיש חשוף כזה. כן, יש בזה משהו, תשמע, אתה בסוף, אתה יודע, הייתי בהרבה אזורים בלי קליטה, אתה לומד להניח לזה. מעניין. כי בסוף באמת, למה אתה צריך את הקליטה? זה מוריד לך מהחוויה. נכון. כאילו, אני אכנס לפייסבוק אחרי, אני אכנס לאינסטגרם, אני אעשה עוד איזה סקרול. כן. כאילו. סקרול מיותר. כמו... ובסוף, אחי, אתה יושב פאקינג... הכל מסביבך הכי מטורף בקטע אבסורדי, שדות אורז או איזה חוף מבודל שאתה אומר פאק, כאילו אני אשכרה פה, אתה מבין? אני אשכרה באיזה חוף בתולי מטורף שאתה כאילו, המים צלולים ברמות מטורפות ואתה צולל ואתה רואה דגים ושוניות וכל מיני זה ואתה מוקף ב... בדברים שלא חשבת שתהיה מוקף בהם, אתה יודע, כאילו ביקטות ושתו על בונגלו, אתה ישן בפאקינג בונגלו, אחי. אתה קם בבוקר. מה זה בונגלו? סלח לי. בונגלו, אחי, ביקטת עץ קטנה ליד הים. ואתה יושב, כאילו, אתה יודע, אתה קם בבוקר, אתה קונה שייק בכלום כסף, ממש 5 שקלים, אחי, קנית שייק. אתה הולך לים. מושקע בטח, נראה לי הם עובדים על זה, אתה יודע. וואלה, הולכים, כן. צעדים את השייק. צעדים את השייק. כאילו מביאים את הקוקוס, whatever. וואלה, כן, ותשמע, בסוף. אני יושב כאילו, אני הולך בבוקר, אני קונה שייק, אני יושב בים, הולך, אוכל צהריים, חוזר לים, אפילו לא. אוכל צהריים, ישן שנץ, חוזר לים, אוכל ארוחת בוקר, סליחה, אוכל ארוחת ערב. אה, לא, לא. כן. לא, נס. לא, לא. כן. ואז אני שוב חוזר לים, אחי. זה היופי, אחי. אין לך קליטה, אין לך כלום, אתה יושב. אחי, בא לי שהחיים שלי הוא ככה. למה החיים לא חיים? אמן, הלוואי, אמן, אחי. באמת. מה? למה לא? למה לא? למה לא, אחי? צריך כספים, צריך ג'ובות. מני, מני. ג'ובות. אבל לא אתה 5 שקל לשי. כמה עולה בונגלו לערב? לא, עולה איזה... 50-60 שקל ערב. בונגלו עם האוויר. אבל מצטבר, נו זה לא הרבה כסף. שם הכי מזגן זה לא מובן מאליו. כן, אני פה כבר הגזמתי איתך. כן. אתה אומר, נראה לי מהקיצת יתוש אתה יכול למות שם, אה? האמת שכן. וואו. יש שם יתוש שנקרא דנגי. באמת סיפור אמיתי. וברגע שהיתוש הזה עוקץ אותך, יש לך חודשיים שאתה יכול לטייל במזרח, חופשי אתה מחוסן. ברגע שהיצוש הזה עוקץ אותך שוב, אחרי החודשיים האלה, אתה מת.
רגע, אם עברו החודשיים? אם עברו חודשיים ועוד קץ אותך שוב היתוש תמיד. זה אומר, אם הוא הקץ אותך, אני יש לך טיימר של חודשיים והברח על החיים שלך. כן. וואו, קרה לך הקץ אותך הדנגי הזה? לא, לא הקץ אותי. מה, יש סימן כזה קרי, אני ידוע, אופה, דנגי הקץ אותך. זה לא סימן, יש כאילו, יש תקופה שאתה יודע שהדנגי, הדנגי נפוץ יותר, אני הייתי בתקופה שהוא מתחבא. וכן, אחי, זה דבר, זה דבר. יכול לחטוף מלאריה, אחי, רצו שאתה יכול לחטוף בהם מלאריה. מלאריה מאיפה זה מגיע הרבה מהמים? מהמים, כן, יש יתושים שנקראים יתושי מלאריה, שהם קוצים אותך. נמצאים הרבה ליד... תגיד, מה הקטע של יתושים קושי לאימא שלהם? שרמוטות גדולות. מה... למה הם טובים? תמיד אומרים כל יצור, הוא טוב לנו הדבורים נגיד, אין דבורים, זהו, הלך עלינו. אתה מבין? מה הקטע של יתושים? יתושים, אחי, שיקחדו, אמן. כי, לא, תשמע, אם יכולנו פשוט להקריד אותם, כנראה היינו עושים את זה. וואלה, כן. תשמע, כאילו, מה... גדולות. למה הם טובים? כי הם מאכילים את הצפרדעים שאנחנו אוכלים, נראה לי. יש מצב? יש מצב. צפרדעים אוכלים... כאילו, אני לא אוכל צפרדעים, לא יצא לי. אבל אני אומר לך את האמת. תנסה. אני נשמע מעניין, מרק צפרדעים. אני בעד לנסות כל דבר פעם אחת. גם ענה לי, כאילו כגבר, על עצמך. כן, על עצמך. כמובן. אתה יודע... אמבין יבין. אמבין יבין. לחנות ברוורס, מה שנקרא. לחנות ברוורס. כן. האם מישהו חונה לא ברוורס? זה מעניין. לפעמים אתה מכיר את השיטה שאתה בא לא ברוורס, ואז אתה עולה קצת על המדרכה, הצ'יט הזה, אתה עולה קצת על המדרכה, ואז זה פיקס. סוגר לך את הפינה. יש לי שאלה אליך. שאל, תמיד. עברת באדום? יש מצב בטעות, לכאורה. יש פעם שעברת באדום ושמת לב? מה זאת אומרת? זה תמיד שעוברים באדום, לא היה לי אי פעם. קודם כל, כל מה שאני אומר פה, שקר גמור, כן? שקר גמור. הכל בדיוני. הכל סאטירה, חברים. הכל בדיוני. סאטירה, אנחנו דמות. אני גם לא, אני לא אומר מילים כמו שמנות ולא משנה ואונס. בקיצור, תמיד שאתה עובר באדום, זה כאילו, בחיים לא היה לי קטע כזה של כאילו, הנה אדום על הזין שלי. לא. יש שם איזה שניונת כזאת, של כאילו זה כן אדום, זה לא אדום, זה כן, ואז כזה, שיט! אתה מבין? אבל יש את האלה שאתה אומר, בונה, בן אלף הזה, הוא יודע שזה אדום. אתה מכיר, היה שליחי וולט האלה. וואי, הם שרמו אותי. תשמע, אחי. בסוף המשלוח שלי מגיע יותר מהר. כן. בוא נגיד, אחי, כש... כן. אתה יודע, אני לא עוקב אחרי כמות שליחי הוולט. לא. אם היא יורדת, אם היא עולה. אני מקבל את המשלוח שלי, אני מבסוט. זה מה חשוב. מה זה משנה אדום פחות? שישי, אחי, הזמנתי שישי. אתה מכיר שישי? שישי, מה זה? שישי, זה... זה היום בשבוע. זה לפה שהיא עשויה מאורז. אוקיי. וזה כאילו סושי בלפה. וואלה. כן. מעניין. מעניין מאוד. טעים. שמה, יקר. טוב משלוח. 60-70 שקל. כמו לפה. כמו לפה, כן. וואלה. כאילו זה פשוט כזה עם דגים ואבוקדו סתם דוגמה. וואלה, אתה יודע משהו, אני אספר לך תובנה שהייתה לי. נו. תובנה באמת אמיתית שהייתה לי היום. ספר. בוריטו. בוריטו זה הדבר הכי טוב בעולם. כן. אני אספר לך למה. למה? בוריטו, הוא יכול להיות כל ארוחה. או שכל ארוחה יכולה בעצם להיות בוריטו. תכלס. ארוחת בוקר, אחי. ברקפסט בוריטו. עם ביצת עין, עם בשר, עם גבינה, עם... רגע, בוריטו יש שם שווית, אורז, בשר, נכון? לא בהכרח. אבוקדו? אחי, אתה יכול לשים מה שבא לך בבוריטו. זה סתם הבוריטו זה הבחוץ, כאילו? הבוריטו זה הבחוץ. כמו לאפה וכו'. ארוחת צהריים, אחי, אתה יכול לפוצץ את הבוריטו. שווארמה, אחי. שווארמה בלאפה. בוא, זה בוריטו. זה בוריטו. אחי. הכל בוריטו. קלצונה זה פיצה בבוריטו. נכון? בוא נעז, הכל זה בוריטו. הכל, אחי. המקסיקנים המציאו הכל. הכל זה בוריטו. וואו. הכל בוריטו. תשמע, מה זה נשמע? תובנה כזאת של אני מדמיין אותך בשחטה, אבל... ואז אתה אומר את זה, תשמע, אחי. החיים הם בוריטו. החיים הם בוריטו. כדור הארץ, תקשיב, הוא לא עגול, הוא לא שטוח. כדור הארץ עטוב בבוריטו.
הכל יעני. כולנו בוריטו אחד. כולנו, אבא, סבא שלי, הוא היה בוריטו. לא, זה תובנה טובה. אהבתי, פשוט מזכירה לי תובנה של סאטלה עמוקן. אחי, כל החיים. כאילו לקחת פטריה וקיבלת אותה. ואני לך משהו, חשבתי עליה סחי לגמרי. וואו. כן. תשמע, אחי, אולי בגלל זה אתה בעד אונס. אני לא בעד אונס. אם אפשר לזמן כוכבית, משפטית בתחתית הפודקאסט. סתם. אני לא בעד אונס. סתם, שר לא בעד אונס. יש דמות של בן, הוא עושה דמות. שהיא באדונס. אני כן, יש לי דמות כזאת? זאת שאנסה אותך בתחילת הפרק, כן, כן. לבן אין דמות, כן. כן, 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 יש כזאת. כואב לי לשבת. כן. לא, זה היה אבל אונס, אתה רצית. אני רציתי. כאילו, זה לא היה גם חדירה, זה לא חנית ברברס, בוא נגיד את האמת. לא. היה איזה שפשוף הדדי, בוא נגיד את זה ככה. מה זה, על מה אתה מסתכל? לבן יש... תעודה על הקיר, אני מסתכל עליה. אני איש של תעודות, אתה לא יודע. איש של תעודות, נכון, וואי, יש לך כמה תעודות. סתם, מדי פעם, פעם בכמה שנים אני מקבל איזה תעודה, שתדע לך, לא הייתי מצטיין בכלום בחיים שלי. מקבל איזה תעודה, אני אומר, וואלה, נניח אותה, נתלה אותה. אתה מהנדס? אני מהנדס, כן. מה אתה מזיין? מהנדס בטון, מהנדס בניין. בן ביטון או מהנדס ביטון? מזיין בטון, כן. מזיין בטון. אמיתי, מהנדס בניין, מה? וזה מה שאתה עושה באמת ביום יום? ככה אני מתפרנס, אני עצמאי לאחרונה. בסטנדאפ, למי שלא יודע, לוקח זמן להתפרנס. והתחלתי לעשות הופעות, מדי פעם מזמינים אותי לחלטורות. בחמישי האחרון התרסקתי בתשלום. התרסקת בתשלום, יפה. כמובן. מה שמוזר, אחי, התרסקתי קשות, הופעה מאוד לא פשוטה, עזוב, אין לי כוח להיכנס לזה אפילו. והם שילמו לי יותר ממה שסיכמנו. כמובן. מה קיבלת טיפ? כי הייתה הופעה לא טובה, הביאו לי כסף איכשהו בסוף הערב, אני לא יודע למה, כאילו לא היה לי נעים אפילו לספור אותו, ואז אחרי זה הסתכלתי, אני כזה, שילמו יותר. כמובן שהכל לכאורה, זה לא, מס הכנסה לא יודע מה זה. לכאורה. זה לא באמת קרה. כן, כן. מה שכן, לכאורה, היה שם סגב משה, השף. וואי, אכלת? הוא קל מדהים, והוא מתוק, אחי, הוא חמוד. לא, הוא בא ליהנות באותו ערב, הוא לא בא לעבוד בו. סגב משה בא ליהנות. והוא באמת בא ליהנות, כי וואלה אחי, בפאנצ'ים הטובים, בזה, הוא נהנה. הוא נהנה. רוב השאר כזה, מה הבעיה? אני גיליתי. הפתיעו אותם שיש סטנדאפ. ברגע האחרון, בשנייה האחרונה, חברים, ותאר לך חברים שלא ראו אחד את השני הרבה שנים, והוא מולדת של מישהו, ופה ושם, חברים יש סטנדאפ, והם כזה, אפילו לא יודע אם את זה, זה מה שאמרו להם. פשוט הפתיעו אותם. כזה הם כזה, מה זה, מה קורה פה? ככה. וואלה, אני אגיד לך משהו, אני הבנתי שלהביא חברים שלא פגשתי הרבה זמן לסטנדאפ, זה לא כיף. כי אני רוצה לדבר איתם. להביא אנשים שאני מכיר לסטנדאפ, זה לא כיף. אני פשוט עובד מאוד קשה להביא אנשים שאני לא מכיר. איכשהו לפעמים זה מצליח. יפה מאוד, יפה מאוד. כן. חלקם משלמים כסף, לכאורה. לכאורה. חברים, כל מה שקורה פה בפודקאסט לכאורה, שום דבר לא אמיתי. גם האונס. המציאות היא פיקציה. המציאות היא פיקציה חד משמעית. אנחנו בעצם כולנו חיים בבוריטו אחד גדול. חד משמעית. חד משמעית, אחי. בוריטו אחד גדול. תגיד, רגע, אתה נוהג לאכול בוריטאים? יש בוריטו? אני אפילו אומר לך שאני נוהג להכין בוריטו. וואלה. וזה טעים אחוז שרמוטה. יואו, אני כולי מרייר מהפרק הזה, כל המאכלים, נו. זה טעים, אחי. זה טעים. אני אוהב מאוד. איך, מה, יש לך מתכון אחרי זה? תעביר, אולי נרשום לחברים בתיאור של הפרק. בוריטו זה הכל. אתה לוקח טורטיה. נו. אתה שם בה מה שאתה רוצה. מה בא לך בבוריטו? ומתגן? ומתגן. יו, איזה כיף. שם על מחוות. דקה לצד הזה, דקה לצד הזה. זהו. זהו. זה בוריטו. ככה? זה בוריטו? זה בוריטו. היית מאמין? בא לי, אחי. כמה שזה פשוט בא, אני ריר, אחי, כולי גמור, אחי. אין על הבירויתו. אנסת אותי, שר. תשמע, אנחנו לקראת סיום. אנחנו לקראת. בא לך משהו לתת איזה מסר לאנשים בבית, איזה משהו, הנה של רצינות, או שלא. משהו שאתה רוצה לומר להם, שאתה רוצה לאחל לעצמך, להם. וואלה, אני אגיד לכם איזה דבר. אני עכשיו, אני צופה באבודים. סדרה אבודים.
לא של צופית איפה, גרנט. איפה? בנטפליקס? יש בנטפליקס? בנטפליקס, כן, mm. זה הגיע עכשיו לנטפליקס. האם השמן ההוא, נכון? נכון, כן. חמש עונות, כל עונה 20 ומשהו פרקים, ואני ממש נהייתי שקוע בזה. מה, מה יקרה? מה זה? יחלצו אותם, לא יחלצו אותם, ישרדו בי. ואני בא להגיד לצופים, חבר'ה, אל תראו. זה לא שווה, זה פשוט לא שווה. זה יותר מדי מתח, אין מספיק פיי-אוף. כאילו, אין לכם מה להיכנס לזה. זה מין סייד קווסט כזה שחבל עליו. חבל. מבין אותך. הוא שמן, הוא יישאר שמן. כן. הוא עדיין שמן עד היום. עד היום הוא קיים והוא שמן? עד היום הוא שמן all the way. לא רואה. היום מותר להגיד שמן על אנשים שמנים, אם הם ממש שמנים כאלה, מגעילים כאלה, שומנים, מותר להגיד? כאילו מצד אחד לא, אבל מצד שני אנחנו כולנו סוגדים לאיידול שנקראת גברת שווארמה. אתה סוגד לה? סוגד, אחי. תשמע, אני לא מבין, אני לא מבין שנאה, אני בתור אחד שהיה ילד שמן, באמת, ממש, רוב הילדות, ואבא שלי בן אדם עוד שמן, שאני דואג לו בקטע רפואי, באמת. אני לא מבין. הערצה של שמנים או שנאה של שמנים? כאילו, זה כמו גזענות. בני אדם. אז אני לך משהו לגברת שווארמה. צריך פשוט לאנוס אותם. אני לא. אני לא. בפופיק. אני לא סוגל לגברת שווארמה כי היא שמנה. אני סוגל לה כי היא פשוט יסתה מקצוע מלאכול שווארמה, אחי. וואלה, הלוואי עליי. בוא נמכנה בה. אני מכנה בה. אחי. אני מכנה בה. בסוף, מה שאני אומר לך, הכל חוזר לבוריטו, אחי. גברת שווארמה. מה היא אוכלת? שווארמה בלף, אחי. ושווארמה בלאפה, בן, אם יצאת עם משהו אחד מהפודקאסט הזה, שווארמה בלאפה, מה זה? וואו. אתה יודע מה עשית לי חשק? ואני אציע לך הצעה מגונה, לא בקטע מיני. יש פה קרוב אליי, מקום נקרא אביז בפיטה. זה אופה. מקום, אני לא סתם פרסם אותם כי הם טעימים וזה וזה, בוא נלך לשם אחי, עליי, בוא נלך פתך. יאללה. הם כאילו, הם הספונסר הלא רשמי שלי, כי הם לא משלמים לי. הספונסר הלא רשמי. יבוא היום ואתם תשלמו לי ביזבפיטה. יש לך ספונסר כן רשמי? כן. מזרני פנדה כאלה? מיצי. לא, מזרני פנדה. האמת שיש לי מזרן פנדה בחדר. וואלה. אני באופן אישי לא אף עליו, אבל בת הזוג שלי מאוד אוהבת. זה מה שחשוב. למרות שהיא בוחרית, אז היא לא באמת ישנה איתי. עם ההורים שלה מקשיבים. בוחרים לא ישנים. בוחרים לא ישנים. כן. לא, עם הבני זוג. לפני חתונה, כאילו. וואלה. כן. לכאורה, כמובן, הכל לכאורה. כמה פעמים אמרתי לכאורה בפרק הזה? יותר מדי, יותר מדי. אני אהף מעצמי. יותר מדי. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אחרי שנסיים את ההקלטה, שום דבר לא לכאורה, אנחנו כבר נגיד את הדברים שאנחנו באמת מאמינים בהם. כן. כמו שנאה של אוכלוסיות שלמות, אחי. אנשים שצריך להשמיד, נגיד. כשיגמר הפודקאסט, אני אגלה לבין מי חונה. מי חונה? אתם לא תדעו. השם המלא, תעודת זהות. אבל אני אגלה לבן. תמונות. מי חונה. תשמע, שר, היה ממש כיף. בא לך עוד איזה משהו להגיד, לחשוף? לא, אני אגיד לכם ש... מתי יוצא הפודקאסט? תשמע, הוא יצא לפני הערב שלך. הוא יצא לפני הערב, אז יש לי ערב. קישורי משהו, נפרסם. במוניקה, בשוק לוינסקי. תבואו. לוינסקי 30, תבואו. אתם מוזמנים. ותודה רבה לבן. הנסיך שאחד מהראשונים נתן לי הזדמנות בכלל לעלות לבמה, ואני יכול להגיד לכם סיפור קטן. נראה לי שהבאת הקהל, מה? הבאתי קהל. אני יכול להגיד לכם שאני לפני שהופעתי אצלך, התרסקתי של החיים, הייתה הופעה השנייה שלי בסלינה, אצל ברזי, התרסקתי של החיים, ממש ברמה של אבא שלי ובת זוג שלי היו בקהל, לא צחקו. אוקיי. ואמרתי, טוב, אני עושה הופעה אחת, אם הולך, הולך, אם לא הולך, לא הולך. עשיתי הופעה אצלכם, והלך. כן. והיום אני בפודקאסט, אחי, ראית מה זה. מגשימים חלומות, פה בקוסט אצל בן. לגמרי. מגשימים חלומות. שר, תשמע, אני מאוד נהניתי מהפרק, אני לא אומר לך את זה סתם. גם אני נהניתי. להרבה אורחים אני לא אמרתי את זה, סתם שתדע. אולי אמרתי להם את זה, ולא התכוונתי. אתה מבין מה אני אומר? כן. אז אני אומר לך באמת, כי אני אשמח להזמין אותך גם בעתיד, ונדבר, אחי. נבוא נדבר, למה לא? עד אז נאכל איזה ביס בפיתה, קצת בוריטואים. בוריטו, זה חשוב, חברים. חברים, תאכלי בוריטו, זה שמה שיקחו הביתה, נכון? ושלא יאנסו. די, זה לא מתאים. יאנסו, תאכלו בוריטו. תאכלו בוריטו במקום. ובלי גזענות, בבקשה, חברים.
כן, אלא אם כן אתם ממש, ממש לא אוהבים את החבר הזה ש... שהעיניים שלו, לא משנה. בקיצור, תודה חברים לכל מי שהקשיב בבית, תבואו לסטנדאפ, אנחנו נפרסם קישור משהו, נכון? יאללה, שלח לי ונפרסם, ואנחנו ניפגש בפרק הבא, שר עוד יחזור אלינו, תעשו לייק, קומנט, סובסקרייב, כאלה כוכבים, יאללה ביי!